רגע, יש רמה 6 ומשהו. You have abilities, you can do stuff. רמה 9 ואלדריץ' בלאסט, תחשוב איזה מגניב זה. מה קורה במצב החולך? שלום לכולם, יש לכם טיפור ל-20 דקות. מה איתך עידן? זה כיף לראות אתכם. הגעתי למסקנה שכל זמן שצל לא נמצא עם הקבוצה, הוא באזורי ווטרדיפ עוזר לשכונות החלשות ומפיח בהם תקווה, במטרה שהם לאט לאט יגדלו להאמין בו, בתקווה שהוא יגיע ל-500 מאמינים ומעלה, ויהפוך להיות דמיגוד. זה המטרה של צל כשהוא לא עם הקבוצה. אוקיי, האמת היא שתודה על זה? כי עכשיו סגרת לי פינה על משהו שרציתי לעשות. תודה רבה. לא, אתה לא תדע, יש עוד כמה רמות עד זה, אבל יש לי הפתעה. You want to be a demigod. לא. רגע. אתה לא צריך להחליט רמה 11 בשביל demigod, כי 12 זה לגוד? לא. לא שני. אין קסמים בדרגה הזאת. שחר? אתה יכול גם לשקול לקחת שתי רמות בפלדין, כי יהיה לך מלא פיו לסמייט, אם אתה רוצה. כן, פלדין נגיד זה ש... שתי רמות בלבד, ואתה עדיין מקבל את רוב הפיצ'רים החזקים של הוורלוק. אני מציע לך ללכת עד ל-12, לקחת את הפיט שהאילם אמר, ואז לשבור לכיוון קלריקים, כי קלריקים הם שבורים גם ככה, אז... לא, אני דווקא הייתי שובר, אם אתה רוצה לשרוד, פלדין. פלדין. כן, אבל... אינצ'נט פלדין. בום, חסינות לקסמים. פאקינג. למה לא? כן, למה לא? חסינות לקסמים? מה זה חסינות לקסמים? רזיסטנט, רזיסטנט. כן, זה שבע רמות באינצ'נט פלדין, ואתה מקבל רזיסטנס לספל. רגע, רזיסטנס זה אומר חצי נזק בסייבס, או שזה אומר... לא, חצי נזק מנזק של לחשים. אם אתה מתאים, זה יהיה רבע. אז אין לך אדוונטג' כאילו, אבל בסייבס... לא, אבל אתה פלדין, יש לך פלוס 5 לכל ההצלות. רק כי אתה. אוקיי. טוב, נחשב על זה. אם עובר דרגה 6, גם לנו. רק יהיו הוא. נכון. רגע, שיר לא, שיר לא פלדין, או שכן. אני כאילו... שיר, דיר, דיר קיים פלדין. תהיה סורסורר עד המוות. כן, שיר רוצה להגיע ל-18 רמות בסורסורר, היא רוצה ללכת דרך קירות ולקבל רזיסטנס לכל הנזק. זה פיצ'ר נפלא. מידנייט הולך להיות דרואיד כי דרואיד. תמיד אמרתי ששיר היא ראש בקיר. מצל הולך להיות דמיגוד. בסדר, תמיד היה דמיגוד, רק תדע, ריין בקמפיין של טלדורי הוא חלק מהשערי אורדר שמנסים לצות קולטיסט אחרי מה שקרה עם הקודמים, רק אומר, זה מה שריין היה, הנטינג קולטיסט. כרגע, ריין... דמיגוד אוף ספיד, אנדר מיסטרה. אתה יודע מי זה God of Speed? The Flash. מהפלש, בדיוק. לא, רגע. דמות מהפלש. היה לי קטע שסיפור. רגע, God of Speed לא חלק מהפנתיאון של אלי הרעלים? לא. Demigod. Demigod, not God. רק שתדע, עידן, היה לי קמפיין שריין מנסה לצות קבוצה שכנראה מנסים לזמן איזה שד ים ענק עם עיניים, והוא הגיע למייטי 9, והוא פשוט לא יודע שהדמויות, כאילו הוא מכיר דמויות של התחפושות שלהם, הוא פוגש את הדמויות הנכונות, והוא מחפש את התחפושות שלהם, איזה בחורה מצפה, טיפלינג סגול, אורק עם שיניים, הוא נמצא מולם והוא מחפש אותם, אבל הוא נכשל כי הוא מחפש את האליאסים שלהם. אהלן, תתחיל לשדר. התחלתי כבר, אני כבר 5 דקות. יאללה, תעבור אותה למה כי בטח אתה לוקח 6 שעות. לא לוקח 6 שעות. דברים, אחד, אתה מסכים לתוכנית עם הדלת הימדית שהשתפשה? מה זאת אומרת? מה שאמרנו, שיר גם ככה הולך לעשות דיימנשן דור לה ולאדרי לשם?
שצל יוצא במקום? רגע, רגע, מה? אני אמרתי שמה שקובעת זה מה שיהיה. כן. על פי דעתי. תסתכל פה בצ'אט של ה-out of character. בצ'אט של ה-out of character. תראה את ההודעה האחרונה ששלחתי. עידן, נכון? צל מחלטר במהיר ועצבני. מה? צל מחלטר בסרטים של מהיר ועצבני, נכון? שהוא לא בערך. אני כן. הצל כן. טוב, איך מבחינתי איך שאתם רוצים להצדיק את זה? אתה אמרת שהטלפורטציה שבורה בתוך ההר. כן. צל, מה המהירות המקסימלית שלך בקמש? Let's not go there. לא, זה לא 300. 300 כמש? לא, זה לא 300. בוא נחשב את זה. הבעיה. לא, שלך בלבד unaided. אין מצב שאתה מגיע ל-300 כמש. בלי עזר. בואו, שנייה, תנו לי איזה, איפה יש לי איזה אקסל, משהו לכתוב בו. קצת יותר מהיר מיוסן בולט. רגע, לבנד יש לך ספיד 50, יש לך עוד דברים שאני לך בונוס למהירות? רגע, לא, אמרנו מקסימלי. אמרתי כרגע, לבנד שלך unaided. Unaided? כן. אני על 50. הוא 150. אני על 50? יש לך בוס או ספיד שמכפיל את המהירות. 100. לא, 110 אני חושב. צלי יש לו 55? לא, 50. אוקיי. אוקיי, אז 100, ואתה יכול לעשות בונוס אקשן דאש, אז 300 פיט בתור. 300 פיט? כן, זה מה שעשינו במפגש הבא שהיה לנו אחד עם השני. 300 פיט לשניות זה 500 פיט לשנייה. זה 50 פיט בשנייה. עכשיו... תטיל עליו קייס. רגע, אבל בואו נעצור שנייה ונחשב את זה ככה. זה 54 כמש. אם אני מקבל את הלונג סטרייד, זה עוד 10. דרגה הבאה, אני חושב, אני מקבל את 5. שלך לבד, שלך לבד, זה 55 כמש. זה מהירות של T-1000. 55 כמש. רגע. כן, זה מהירות, אוקיי, זה... עכשיו... אוקיי, כשאני על האופניים שלי, נוסע על כביש חלק, בירידה, בכל הכוח, את כנראה עדיין יכול להשיג אותי. אני נסיע מהירות שאני נוסע אופניים במישור זה 36, לא עברתי את זה. אני חושב שהגעתי, אני חושב שגירלתי את ה-40 בירידה, אבל הכביש לא היה הכי טוב. לא, אף פעם לא ניסיתי בירידה, זה מפחיד מדי. אוקיי, טוב. מי? מה שקרה? לא, רגע. בואו נדבר על מה קרה ומי קרה ולמה. אמצע, שחר, אמצע מסך מבחינת... כן, מצאתי. סבבה. מה שקרה פעם קודמת, זה ששיר ו... נכנסנו לקומה. דיברנו עם האלפים האפלים, אמרנו... אני רוצה לספר את כל הסיפור על איך הבסתם את מוירל וכל זה? זה לא רלוונטי. זה כבר היה מזמן. בסדר, הגענו למוירל, תקענו אותו בתוך בלנדר, ישבנו בצד, הרגנו על מתים, שרפנו מגילות, הצלנו מגילות. לצופים שלא יודעים, תסביר להם מה זה בלנדר. לא, לא, כולם יודעים כבר מה זה בלנדר, זה אותו טריק שאנחנו משתמשים במשך 4 חודשים בערך. לא, בלנדר זה חדש, זה חדש, אתם מתחשבים מיקרוגל. בלנדר זה מיקרוגל שמשתמשים בסטורם ספיר כי הוא טוחן את, כי הוא מעיף את כל מה שבפנים ומערבן אותו בזמן שהוא מחפמם, בלנדר שזרקו אותו לאמבטיה. אוקיי. זה גדול. מעולה. זה בעצם, הגרסה הבאה שלנו זה יהיה להגיד לבחורה תירגי. מה? זה יהיה הקוד. תגיד לבחורה תירגי, זה יהיה הקוד לשיטה הבאה שלנו. כן, אנחנו נתכנן משהו שיתאים לזה, אבל זה בינתיים השם. אוקיי? אנחנו נקרא לזה תירגי. כן, אחרי זה הלכנו לחסל כמה בנשי, כי שיר הייתה בחרדה שהדראו יעצרו אותה מלחסל אותם אחר כך. הם כמעט חיסלו אותו. הלכנו לדראו שנפנפו אותנו, תמשיכו למטה, אנחנו נקבל את ההסכם. בזמן שליזן
אלפית האפלה שמידנייט הצילה אליי את החיים, הביאה לקבוצה את השרשרת שלה, כדי שיזהו אותם האלפים האפלים האחרים מהבית, כדי שלא יתקפו אותם. ואנחנו לא מדברים על הבית. ערן. זה לא קרה. מה? ערן. כן? צל אנאידד רץ ב-210 קמ"ש. איך? אילה מסיים ואז אני אגיד לך את המספר. ירדנו למטה ולאחר שיחה בזמן שנורו עלינו חצים, הגענו להבנה עם האלפים האפלים למטה שאנחנו כן מכירים את החברה שלהם ושאנחנו בסדר. הם הסבירו לנו שאת הסכול, מן. כן, הם הסבירו לנו שאת צפון הקומה הם לא מכירים. דרום הקומה יש שם עניינים פרטיים של הבית שאנחנו לא אמורים להיכנס אליהם. אנחנו נכנסנו במזרח דרך אגב, ובמערב הקומה יש שם את בני ביתם שנלחמים ביצורים, וככל הנראה גם הירידה למטה שהם יעריכו מאוד אם נעזור להם, אך לא יציעו שום תמורה. שכנראה חברי הקבוצה יראו את האלפים האפלים מחוסלים על ידי היצורים ונצעק להם, מה אתם מביאים לנו אם נעזור לכם לפני שנכנס לעזור? בדרך... בלי תמורה, חבר'ה, אנחנו... בדרך מנוסים כשזמן שווה כסף, בדרך הופענו גופות טרולים שבידנית שיחקה איתם ושפכה עליהם שמן לפני שהבארנו את השמן באש, ובידנית זיהתה צעדים של יצור על התקרה שככל הנראה אכל אותם. שאחרי שאבריל שאלה את רוח הדוב מהו, היא גילתה שזה יצור גדול על טבעי שבעצם גוף מאוד חזק וקטלני בקומה. התחלנו לעקוב אחרי העקבות שמסומנות על המפה ופסים לבנים קטנים, והגענו למקום שבו לא נמצא. על ידי, אין לי מושג איך, זיהינו שהיצור פנה לכיוון צפון והמשכנו לשם. לא, אמרנו שפשוט נבדוק. אני לא זוכר. התחלנו עם הצפון. התחלנו אקראית עם הצפון. סבבה, נראה לי שמישהו בדק ואמר הצפון. יכול לקראת. שיר וקיירו שלחו את הפמיליארס שלהם משני הדרכים השונות צפונה לבדוק מה קורה. מלודי, הטלפה של שיר, זיהתה כמה טרוגלודיטים רוקדים מסביב לטרול, כנראה צדים אותו, ואחרי זה אמרה למלודי לעוף לכיוון השמאלי של המערה. בזמן שמלי, הפמיליאר של קיירו, המשיכה מהצד השני. שני הפמיליאר באו להיפגש. עמדו אחד מול השני, פעם האחרונה ששמענו מהם, מלמעלה בגב, ושיר וקיירו באותו זמן אומרים, לשם! ומתחילים לנוע. עכשיו צל גריזמה. כי אנחנו פה. קיול יגיע, קיול 17, אוקיי. אנחנו מגיע ל-200 או 310 קמ"ש. כן, אז תסביר את החשבון. אוקיי, אז זה כשאני זז 65, כשאני זז 50, כמו עכשיו, ברגע זה אמרנו 300 פיט ל-6 שניות. 300 פיט ל-6 שניות, אנחנו כופלים ב-0.9 כדי לעבור מפיט למטר, אנחנו מחלקים ב-6 כדי להפוך את זה להיות מטר בשנייה, ומה שאנחנו מקבלים בזה זה 45 מטר בשנייה. 45 מטר בשנייה כופלים ב-3.6 ומקבלים 162 קמ"ש. אני פשוט עשיתי 50 פיט פר סקנד ותגיד לי כמה זה ב-KPH וזה 55. 50 פיט פר, אבל זה לא 50 פיט פר סקנד. למה לא? זה כן? אתה עושה 306 שניות. כל שנייה אתה עושה... 306 שניות. כל שנייה זה 50. אוקיי, קיבלתי. אז תיקח את ה... 50 תכפול ב-0.9 כדי לעבור מפיט למטר, ואז תכפול ב-3.6. אז 50 כפול 0.9 כפול 3.6. רגע, למה 3.6? מעבר ממטר לשנייה לקילומטר לשעה. אני פשוט עושה גוגל. גוגלית. זה מה שעשיתי, 50 פיט פר סקנד, זה 55 קמ"ש. בשנייה, אתה כופל ב-60 שניות בדקה כפול 60 דקות בשעה חלקי 1000 מטר. אוקיי. ברוכים הבאים לשיעורנו שחר. יש לי טראומה במכניקה, אתם עושים לי. אני רואה 50 פיט לשנייה. תור בפיזיקה.
להכפיל ב-1.097, זה מה שכתוב פה. בין מה למה? מפיט פר סקנד לקילומטר פר אור. כן, בגלל שכפלת גם ב-0.9, סבבה, לגיטימי. כן, זה עדיין יצא בקירוב 55 קילומטר לשעה, איך הגעת ל... כן, אני מושג איך הגעת לזה. כן, באמת, אוקיי, אוקיי. One second. זהו, זה נראה לי יותר לחלק ב-3, להכפיל ב-3.6. שנייה, שנייה אחת. נמתין. נוריד את זה. בינתיים קיבלת 50 במבחן. אוקיי. לא, החיתוב, החישוב, הוא התבלבל בין כפל לחינוך איפשהו כנראה. כן, אתה צריך לעשות 3.6 כפול מה היחס בין מטר לפיד, שזה קצת פחות מ-0.3. אתם רואים עכשיו את עידן, קצת פחות מטר לפיד? אה, נכון. זה 3 פיד. קיבלתי, זה לא... יש סיכוי שהשתמשת 54. צודק. יש סיכוי שהשתמשת... לא פיד למטר, לא פיד למטר. אוקיי. אוקיי. צל, מה אתה עושה? אני מיטב ידיעתי. לא שם. שיר רגע תפסה אותי וזינקה. אוקיי, אז נשים את צל פה. שיר אמורה לזנק ואז אתה מופיע. ונעבור לשיר כי יואל לא פה. כן, שיר עושה דיימנשן דור עם אבריל לידה, ישר לאיפה שהיא הרגישה את הפמיליאר שלה נעלמת. אז לאיפה שהרגישה את הפמיליאר נעלם, זה אומר לכאן. והיא תדעה כמובן שאבריל תהיה מימינה. אני אשמח רק אם כבר זה קורה, אז להגיד הופעתי במקום שלא ציפיתי, אני בדודג' אקשן. ישמח לזה לפחות, אבל מה שתחליט זה בסדר. והיא תעשה את זה בתור קוויקן כמובן. אוקיי. היא מסתכלת על התקרה, היא רואה משהו? שהיא רואה נטיפים. תחסל את הנטיפים, שיר מתחילה לראות. כן, מזנק לתקרה. שנייה, רגע, תביא שלי אחריי, כי אני שיגעת. שיר תראה שני אנדריץ' בלאסט על נטיפים רנדומליים. גלגל. המוזיקה שלי. זה מה ששכחתי, לפתוח את הפנות. כדאי. דברים שלוקח להם אלפי שנים להיווצר. כן. שחר, אני לא אומר רשות ל... איך שקוראים לזה הטבע. פשוט הטבע והגנים. טום, טום. היי, שנטיפים התחילו לתקוף אנשים, נדבר איתם על... קרן אחת חוצה נטיף לשניים, הבלוק האחד יותר נופל לרצפה כמה מטרים מכם, הקרן השנייה חותכת אחד והוא קצת ככה מתחיל להיווצר בו סדק. טל רוצה לזנק עם ה-shadow step שלו לתקרה. אוקיי. לעמוד על התקרה, להסתכל מסביב. תן לי רגע להיזכר. אני לא... תן לי רגע להיזכר. אני לא להגיד לשיר, אני לא רואה פה כלום. ואז בגלל שהוא עומד במקום ולא צועד, הוא נופל לרצפה. אוקיי. התקרה פה היא, בוא נגיד, 20 פיט. זה לא יחרב לי. פה אותו! לא, רק צל פה, אבל אני לא יודעת מה התקרה תקף. רגע, איפה אבריל? לא יודעת, תשאל את צל אחר כך איפה היה. קדמת, הבאת לב אבריל. 30 פיט. קיירו. That way. טוב, אני רואה שהיא הלכה לכיוון האור, אז... אתה לא רואה כלום, אתה... לבן אמת, מכיוון... בוא נגיד שמכיוון ששיר... משתמשת בדימנשן דור דירקשנל, אז אתה רואה מין הבזק סגלגל ומשהו שכאילו כל האור נמשך לכיוון מסוים ומתפזר ונעלם. כן, אבל היא הצביעה לפני שהיא הלכה לכיוון האור, אז אני מניח שהיא הלכה לכיוון האור. אתה יודע, אתה היית באזור. אתה יודע איפה? אתה יודע איפה ללכת. טוב, יאללה, אז אני אתחיל ללכת גם לכיוון האור, זה 40. זה יהיה 50. אחר, אתה יודע איפה החמיליאר נעלם, אתה זוכר איפה הוא נעלם?
כן, כן, הוא נעלם בצד השני, אבל אני הולך לשיר, לחפש אותה. אוקיי, זה 50. זה לא בדיוק אותו, אני לא יודע האמת מה יותר קצר, בכל מקרה יהיה לך לשם, אני ממשיך לשם. טוב, ונשתמש בדשק של... ונשאר עוד 20. מעולה. זהו, זה מה שאני עושה, בואו נוסק שלנו פשוט נראה מגניב. אוקיי, אברוס. אירן, אני לוחץ על לונג רסט. מה? הוא חשב שהוא בטמן לרגע. הוא עשה חדאפ עם בטמן. אקשן, ללכת, בואו נקיל לך. מוב אקשן ואקשן. אלם תנמיך את המצלמה, אלון תעליס את המצלמה. אוקיי, נהדר. יופי, יואל הגיע שחר לך. אוקיי. כן, וזהו, זה... אוקיי. אתה יודע מה? מה ששיר וצל כנראה יכולים יותר לשמוע מאשר לראות זה מין כזה על הרצפה כשהיצור הזה פשוט זוחל לכאן ומתחיל לטפס על הקיר. מה מתחיל לטפס על הקיר? היצור הזה פה. אוקיי, אני רואה חיים, אבל... אתה רואה חיים? לכמה? הוא נראה ככה. חוץ מזה שיש לו עיניים וכמה עברים אחרים, הוא מאוד דומה במרקם שלו לנטיף. מידנייט. יואל. מידנייט יושבת עם המטאטה עם קיירו ו... אוקיי. אתה מכין אקשן, אתה זה... משהו? פירסר. אני מכין... יק. אוקיי, אני מכין קאנטריפ כלשהו שהוא קונצנטריישן. אם אני רואה משהו, אני מטיל בונפייר על המישור שהיצור הזה נמצא עליו. אוקיי. יו. You won't believe what she does. What? She does what she does best. She do this and this one. המכה הראשונה פשוט והוא מרוך על הקיר. ואתה אומר ככה סליים קצת מתחיל לזחול מרד הקיר. והיא אומרת לו, צל, קדימה, בוא נחפש עוד ונחסר אותם. רגע, צל, בוא רגע אליי. רגע. כששיר עוברת כאן, אז משהו נופל עליה מהתקרה. אופס. זה, כאן. זה פשוט נדבק עליה, הגלגול היה 18, אז אני מניח שהוא החטיא. והוא פשוט ככה נופל לך משהו על הכתף, והוא כזה קצת מחזיק ונדבק שם. שיר תקרא לכולם בראש. קיירו, מצאתי. מזה שחיסל את מלי, היית צריך להגיע מהכיוון השני. הוא עליי. זה מלי, לא מלי. עוד משהו? טוב, צל. אילן, לא שתק.
צא ליגש לאברוס. איפה אברוס? פה. אחורך? אוקיי. You can see. 5 feet. כן, אני צריך... לא, השתמשתי באקשן שלי כדי להגיע לפה. אוקיי. בתור שלי אני אבוא ואני פשוט צריך שתהיה בטווח נגיעה. צל מרים את אברוס. אוקיי. וואלה, מטטה. אבל go for it. צל ייקח את אברוס עם המטטה וילך קדימה. ערן, איך לחשב את התזוזה שלי? המטטה מגיב רק לאברוס. זאת אומרת, אם אברוס על המטטה, אז... רגע, לא, אברוס הולך, נכון? רגע, אבל אם הוא מחזיק את המטטה והולך. החלפתי את המטטה, לקחתי את המטטה של זאתי. כן, אבריל ואברוס לוקח את המטטה. לא, אתה לא יכול, הוא אצל אבריל. אוקיי. כשאבריל נעלמה יחד עם שיר, המטטה נעלם ואתה נפלת. כן. אוקיי, סבבה. יש לזה פתרון מאוד מאוד קל. צל מוציא את הפליינג ברום שלו ומשאיל אותו לאברוס. גם לך יש? לכולם יש. פליינג ברום. לאלון, אין לך פליינג ברום? אוקיי, מעכשיו הוא שלך. אני אשבור את הדברים האלה. ואז אנחנו נחפש פליינג קארפט. אין בעיה. אני רוצה להדגיש שהוא דרכי שלושה פליינג ברומס שכל פעם שקיבלתי אחד נתתי אותו למישהו מכם. אני רק אומר. כי אתה לא צריך את זה. רציתי להגיד משהו בהתחלה ושכחתי. דבר ראשון, מעיין לא מרגישה טוב, אז אם באיזשהו שלב היא תקרא לי, אני פשוט הולך, לא תהיה התראה. וכמו כן, יש לי hard cut off ב-11. אוקיי, אז בסוף התור שלי אני אוריד מעצמי את ה... כאילו אני אוריד מהרשימות שלי את הפליינג ברום ואני אצטרך עוד פעם לקנות אחד חדש. תרשום אצלך, ועוד ואתה לא על הפליינג ברום, אני פשוט אסחוב אותך עליי את half speed. כן. עד 2... שנייה, 3-4... חמש, יאללה. בוא תהיה לידי בבקשה. אוקיי. ואני מניח שאני אעבור להיות שוב ב... יודע מה? אני רוצה בבקשה לסקור את התקרה ולחפש עוד נטיפים שהם לא נטיפים. רק רגע. אתה רואה רק נטיפים. אתה אומר לי את זה בכל מקרה, נכון? כן. אוקיי, בסדר. או גרגויל, הם נראים אבן עד שהם לא זזים. אוקיי, אני מניח שזה התור שלי. ונדליזם. ונדליזם. תהרוס את הכל מתי שתפגוש אחד כזה. קיירו. אוקיי. טוב, בוא נעוף נראה מה קורה כאן, אז טטטם, טטטם, זה שלושי. שירו, בא לך, תפסתי את זה שהרג את מאדי, בוא תחסל אותו. כן, כן, שמעתי אותה. טוב, אז אני אף כאן 30, אני רואה כאן אתכם, אז אני אגיע עוד 20, וכאן. אוקיי, אני רואה את הדבר הזה של שיר. אני היחידי עם בעיות אינטרנט? רגע, אני עשיתי F5. אוקיי. אני רואה שיש את הדבר הזה על שיר. אני שוקל אם כדאי לעשות משהו, ואז טוב, נו, יאללה, ואני יורה עליו איזה איטבלאסט. אאוץ'! כן, גלגל שוב התקפה עם אלדריש בלאסט. אוקיי. צריך מעל 11 כדי לפגוע בשיר, זה לא יפה. שיר חוטפת 10 force damage על הראשון שפוגע קצת נמוך מדי, אבל השני מעיף אותו מהקטע שלך. סורי! לא, אתה יודע מה שילד? רגע,
really? Oh, okay. אוקיי, אז... אוקיי, אז... אז הוא עדיין שם, פשוט כזה אחד צ'ינג, ונחסם עדיין מגיע לגמרי שאני נחסם. למה? הדבר הזה עליה. אבל זה מעל השילד של שיר. לא, ערן, חכה רגע, שילד מגן על המטיל עצמו, לא על מי שעליו. אתה עכשיו יוצר כאן תקדים. זה פרסונל שילד, זה כמו בועה כזו שסוקרת עליך. אני בעד התקדים הזה, כי אני עושה וואן מג'יק. אני בעד התקדים, כי אפשר לנצל את זה שאני בוואן שייפ עם שילד. אבל ערן, זה מעל שיר עם שילד על ב-26. אני רק אומר, ערן, אתה יוצר כאן תקדים. נכון. שאני אשתמש בו. כן, אז אני מציע לך לשקול את זה. למה? ערן, אני רוצה לשאול מה. 14 פגע ביצור הזה. שיר, שילד היא ב-26. איך 28 פספס? כי המגן הוא מקיף. זה אור. אבל זה היה כבר... אבל 28 היה פוגע בשביל... רק אומר שזה לא מגיע מיכאל. 28 פוגעת גם למרות השיר. זה מה שאלה אומר. אהה. יואל, מה דעתך על זה? היי, בתורי אני מטיל גלום על טל, וזהו. יש פה אור? איך שאני רואה שילד, זה סקינד דיפ. אוקיי? זה חליפת שריון כמו של בורג. לא בבל. האמת? זהו, אני הייתי חושב על הפרסונל שילד מסטאר טרק. או מדיון, שזה מחסה מלא. האמת, אני רואה את זה יותר כמו שמראים משתמשים... מה שאני חושב זה, האנרג'י בול מגיע עם אפילה שילד, ואז אתה רואה את הייצור פשוט מרחף באוויר, כי השילד דוחף אותו גם. פשוט הוא על השילד פיזית. זהו, כי מכל הארט שאני רואה על שילד, זה בדרך כלל משהו בועתי. האמת, אני רואה את זה יותר בתור כיפה של בכיוון של המתקפה, זה ריאקשן. אז אתה מפנה לו מתקפה ואתה... אם תשים לב אבל גם על הניסוח של שילד, הוא אומר שזה מגן עליך, הוא לא אומר שזה מגן על מי שעל מעלך, מצדידך או מימינך. ערן, תיקח סקן סקין, אוקיי? ופשוט... רגע, ערן. כן. ה-28... אם מישהו עכשיו תוקף את שיר ומוציא 25 ומפעילה שילד ובתקיפה השנייה יוצא לו 30 והוא פוגע דרך השילד, זה אומר שאפשר לחדור את השילד, אוקיי? כן. עכשיו, ה-28 חודר את השילד, ה-28 שכן פגע בזה חודר את השילד. אז אגב, אם אתה רוצה לחשב את זה ככה, אז אולי תיקח את ה-AC של הנטיף הזה, של הפירסר הזה, ותוסיף לו את השילד, ואז אתה עדיין ב-28 פוגע, ואז אתה תגיד, אוקיי, כן פגע בפירסר, זה לא פגע בשיר. אז אתה עדיין יכול לשמור את זה בתור פורס שילד, כמו שתיארת את זה קודם. אוקיי, בסדר. אם אתה אומר שזה מגן ב-100% מידנייט, בלתי פגיעה שהיא יצור קטן על הגב של על מישהו. איביון להכל, כי כל מתקפה זה שילד ולא משנה מה הגלגול, לא פוגעים בה. השאלה היא, can we stack shields? עידן, never cross shields. ערן, אתה לוקח את המיני, אתה לוקח את הקנטאור סטאק והופך אותו ליותר חזק. אתם לא יכולים לתת לי רגע לעשות משהו משעשע, בסדר. לא כשזה פוגע באפקטיביות שלי. לא, אני חושב שזה משעשע יותר להגיד שאם מידנייט יודעת את הקסם שילד והיא רוכבת על שיר ומישהו תוקף את מידנייט, אז אפשר לעשות דאבל סטאק של שילד, זה גאוני. לא, תמיד האפקט האחרון הוא חזק יותר תופס. אוקיי, השאלה שלי כרגע היא, אחרי שאתם מבינים מה הולך פה, הדבר הזה הוא לא אתגר בשבילכם, אז איך אתם רוצים לטפל בזה? אוקיי. אדרג' בלסט על כל הנטיפים שנמצאים. יש לי. אני עושה פייר ספיר ופשוט מעביר אותו על כל התקרה. הוא יכול להיות לא על האדמה? כן.
כתוב עליו, איזה גובה הוא יכול להיות. כן, אבל זה בזבוז של לחש, אפשר פשוט לעשות את זה. זה לחש מעוצמה יקרה. שחר, אם הוא לא היה עושה את זה, הייתי משתמש בסיקן אינגרידי. פלמינג ספיר הוא דרגה 2. למה? תחשוב על זה ככה. שחר, אתה אומר, תנו לי עכשיו 20 דקות לעבור נטיף נטיף ולנסות לראות בו. לא, הדבר הזה לא עובר על התקרה. יואל אומר, תנו לי לעשות... הפליימינג ספיר הוא צמוד קרקע. ושיר אומרת, לא, אני עצבנית, תרגו לי את הפמיליה, אני משמידה את כל מה שחי באזור. אוקיי, אז אם אתם עוברים שיטתית ומנסים לרסק כל דבר, אני... לא, לא, היא מפעילה סיקן אינגרדיאנס, הוא אמר. שיר פשוט מניחה סיקן אינגרדיאנס בכל האזור, אומרת, חברים, תתרחקו. אוקיי, אז תמקמו לי את שפת האמצעים ותשים את הסיקן אינגרדיאנס. אז זוזו. יש מקור אור? לא. ברגע שנכנסנו לקומבט אוריינטד, איך שאמרו גלגלו אינישיטיב, האורות ירדו? ואין אורות יותר. אתם השארתם את הלפיד מאחורה. אורות זה לחלשים. שקיירו זזתי בלי... הוא מחובה. כאילו, היא שמה אותו בתיק. האמת לא, האמת שהיא מספקת, אין לה מה לעשות פה עכשיו. היא חיסלה את מי שחיסל את הפמיליה. זה פחות מבחינתי, יש לכם את האפשרות של להיזהר, להצמד לקירות, לצאת מאיזושהי יציאה כלשהי, או לעבור שיטתית ונסות לחסל פה את כולם. הוא סמול קריצ'ר, מדיום קריצ'ר? הפירסר? הצעה. השאלה היא, לא, האם תרמוס... שנייה. מדיום. מדיום. מידנאי מסתכלת על קיירו, can we adopt one? הצעה חלופית. רגע, הצל יכול לעשות קליקינג בוטס אוף ספיד, לרוץ בכל האזור, שכל האלה יפלו, הם כנראה יפספסו אותו כי הם כנראה עושים את זה בדיסאדוונטג' ואז אנקליק בוטס אוף ספיד, זה ייקח לי פחות מדקה. למה הם עושים את זה בדיסאדוונטג'? כי כדי ליפול עליהם הם צריכים לעשות את זה בתור רדי אקשן, כלומר להשתמש בריאקשן שלהם כדי לתקוף, וכל מי שתוקף אותי כשאני על בוטס אוף ספיד עם הריאקשן שלו הוא בדיסאדוונטג'. בעיקרון גם בשיר אין בעיה לרוץ, ואל תשכח, יש לנו פה מישהו שיכול לקוח לארף אלמנטל, כנראה טרמוסנס מזהה אותם? לא, כשהם מוזזים. אוקיי, אני יודע, אני אפתור את זה. מידנייט קופצת מהמטאטה, היא הופכת למשהו שנראה כמו... ניקח... אבל אני רוצה לשורטרס אחר כך. הופכת לסוס, אבל לפני שהיא הופכת לסוס היא מפעילה פייר שילד על עצמה. רגע, תוודא אם אנשים רוצים לפני זה. כן, יואל, אתה לא רוצה להפוך פשוט לפייר אלמנטל וללכת על עצמך? אין לי פייר אלמנטל, הפכתי לאלוזאוס בשביל להפחיד את הדראו. כן. משהו שממן וטעים שיכול לרוץ ופשוט מופעל עליו פייר שילד, אז כל מי שיפול עליו יישרף בכל מקרה. היום שאנחנו נסים לא לשרוף את הלחשים. אם כבר תביא לקיירו להטיל סיקן גריידיאנס כמה פעמים כי הוא וורלוק ואז נחכה שעה. לא, לא, זה בסדר. רגע, לקיירו יש סיקן גריידיאנס? וחוץ מזה, איך זה שקראת לפמיליאר שלך בשם שהוא לא עוקץ? אתה רוצה לקרוא עוקץ לבחורה? זה לא מסתדר. בוא תצ... איפה עוקץ? או, אתה לא מעודכן. היית בכל מיני מקומות. טוב, אוקיי, אז דאונלודינג אפדייט. אוקיי, מה זה אומר? ספר לו. תספר לי. טוב, אז סיפור ארוך בקצרה, החלפתי פטרון, החלפתי פמיליאר, החלפתי קסמים. איך הפטרון הקודם מגיב לזה? לפרידה? הוא לא יודע. אני לא שאלתי אותו, אבל... It's not you, it's me. יש לי שאלה. איך... איך עוקץ? לא, זה, it's not you, it's not me, it's just we're not good together. אני לא הודעתי לו את זה, כי אתה חושב שהייתי מודיע לו את זה, שהוא יודע לאדון שלו לפני שהעסקה הזאת מסוימת? מסתיימת, זה גם ככה היה...
אני חושב שהקשר שלך עם אוקס היה יותר אינטימי, אולי היה מגיע לו לדעת. אתה יודע, אם אתה כל כך... נשמע לי שדווקא אתה התחברת אליו. מאשר אתה והפטרון. אתה יודע, זה נשמע שאתה די התחברת אליו, ואם אתה רוצה, אני מכיר את הדרך למישור שלו, אני יכול אולי לסדר לכם דייט. מידנייט, תעשי לי בנשמנט, סתם. רגע, אז ספר לי על הפמיליארית החדשה שלך. טוב, היא פסודו דרגון, למרות שאני חושב שאני הולך לזמן אותה פעם הבאה בתור... אתה מכיר את היצור הזה שמידנייט אוהבת להפוך אליו? בוא נניח שהיא תמיד את הטרסים. אוקיי, אז היא טרסים, זה חתול עם כנפיים, מידנייט יכולה להפוך לאחד כזה כשהיא רוצה. היא לא כאן כרגע כמו שאתה רואה, אבל אני אזמן אותי. באמת החברה למידנייט זה ממש יפה בשבילך. יש לי שאלה, אתה הולך להתנהג אל הפמיליאר החדש שלך כמו שהפטרון הקודם שלך התנהג אליך, כמו שהתנהגת על הפמיליאר הקודם שלך? אתה הצטרפת לאגודה למען הפמיליארים ואני לא מודע לזה צל בזמנך הפנוי, זה מה שגרם לך להיעלם לכל כך הרבה זמן? לא, אני מרגיש פשוט כאילו אתה השקעת עכשיו המון משאבים בלצאת לדרך חדשה ואני רוצה לעזור לך לעשות את זה עד הסוף וכמו שצריך. צל, אתה חבר טוב, אני לא רוצה שתבין את זה לא נכון, אני מעריך את העזרה שלך. הצלנו אחד לשני, אנחנו חיים הרבה פעמים, נלחמנו ביחד, אבל אתה לא צריך לדאוג לי, אני יודע להסתדר. אוקיי. אני רוצה לדבר עם הפמיליאר שלך, בבקשה. חכה שעה וקצת. כן, יהיה צריך לזמן אותו שוב, אבל עדיין לא בטוח למה. אז אנחנו נזכור את השיחה הזאת. אתה תראה. אתה תרצה לראות. צל? אה, כן. איפה היית? אין שיר. איפה היית? אוף, עשיתי הרבה מאוד דברים. לא, לא, איפה היית רגע לפני שהופעת פה? כן, ואיפה הוא אבריל? כן. ולמה אתה פה ולא הייתי פה? אני השתגעתי איתה. אבריל? שומר גמדית אנוכי? אני לא יודע, אני לא ראיתי את אבריל. ואיפה שלא הייתי, אני פשוט כאילו הרגשתי פתאום את היד של שיר, ואז מצאתי אותי לידכם. לא, אפילו לא הספקתי לשים את השריון שלי עליי. יש לך שאלה? אני כל כך רואה אבריל נמצאת באיזה מנזר, צל בדיוק היה בו פאק! אני בטוח שאבריל בסדר, כי... אתם יודעים, היא אחרי הכל גמדה וזהו... טוב, עם מערה, יותר נכון... חבר'ה, אני רוצה כשנצא ל... תגיד לי אם אתה מרגיש שוב את היד שלי, ושיר מנסה דרך צלליות שונות לדחוף את היד שלה לגעת בצל, כאילו היא מטילת האמן שלו, לפה, לא, לצל הזה אולי. תגיד לי מתי אתה מרגיש את היד. טוב, אנחנו מבזבזים כאן זמן. תקשיבו, כשאנחנו יוצאים ל-Waterdeep, למים צולות שוב, אז אני רוצה להכיר לכם מישהי, תנשמת. התחלתי לצאת עם מישהי בשם תנשמת. אוי, אתה רואה את מי מסתכלת עליך במין קיבוץ עיניים כלשהו? אתה מודע לזה שלצאת עם בעלי חיים זה לא חוקי, כן? מה שקוראים בתנשמת, זאת מישהי שם. טכניקלי זה לא מופיע בחוקים של וואטרדיפ שזה אסור? זה לא מופיע שם בשום צורה? אם לעצמך זה... She makes a mean... כן, תודה. She makes a mean shepherd's pie. מה זה קר? אוכל, אני מניח. אתה יודע מה זה שפרד פאי, זה מה שמעניין. אופן זה מאוד אנגלי, מה שלא קיים בעולם הזה. לא, זה צורת בישול, אבל לא משנה. מינה מסתכלת על צל וכזה. זה בשר טחון עם בטטה, פחות או יותר. צל, למה שיאכלו חקלאים? כן. בדיוק מה שרציתי לשאול. שפרד זה רועי צאן, זה לא חקלאי מדי. רועי צאן, למה שנאכל רועי
רצון. אתה לא מחייב אף אחד לטעום מהאוכל, אבל הוא מאוד מאוד טעים. אני שמח בשבילך, צל. רגע, הכלבים שרועי צאן מתנשים בהם נחשבים גם רועי צאן? אולי זה עשוי מהכלבים? אוקיי, אוקיי, אני... השיחה הזאת לא מובילה לשום מקום. בוא נמשיך, בוא נמשיך. תודה, תודה. אני לבד את הזמן עד שחזרת, מה אתה מתלונן? התנוחות שבהם עידן נתקע בהם זה מאוד משעשע. כן. עכשיו הוא דווקא בסדר. עכשיו הוא נתקע בתנוחה מעניינת, תעשו פרינט סקרין ותשלחו. טוב, אין בעיה. חיסלנו כאן את כל הדברים הקטנים האלה שהיו. אני מניח. השאלה, מה ששאלתי, זה איך אתם עושים את זה? אני בעד ההצעה של צל, הוא יכול לרוץ מהר, פשוט לתת להם לכולם להכתיב ולהמשיך הלאה. זה מה שאתם עושים? אחלה של תמונה. אוקיי. אני בעד. מישהו הצליח לשלוח? אוקיי, יאללה, זה מה שעושים, אם זה בסדר מצדך. אז אני מוריד דקה מה-10 דקות להיום של Boots of Speed. אוקיי, צל עושה clicking the Boots of Speed, ואז כזה... אני לא רואה, שום דבר נופל מהתקרה. שום דבר לא נופל? הם מוגדרים invisible? הם מוגדרים, נראים כמו נטיפים. לא נתנים להבחנה מנטיפים אחרים, ככה הם מוגדרים. חיירו! אם אתה נח, אתה יכול להטיל עוד כדורי אש או משהו אזורי גדול? אני מאמין שאני יכול. אני מסתכל כזה קצת בספר, צל, אתה עכשיו רואה שיש לי ספר מין מתכת עם דפי מתכת דקים, אני מעיין בו. אתה מרגיש אוויר של נשימה מעל האוזן שלך, שמישהו מסתכל מעל? עידן, תרענן את המצלמה שוב. כן, אני עובר ככה בזה. אחלה. אני כאילו פשוט נותן איזה מבט צדדי כזה למידנייט ו... אם אכפת לך, מידנייט, זה קצת לא מכובד להסתכל בספר של מישהו אחר בלי לבקש. רגע, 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 מה זה ספר הזה כתוב שם? מה? מה? איזה שפה כתוב בספר? שיר של את קיור. אז זאת אומרת, זה כתוב אני יכול להתקל? אז השאלה מעניינת, זה כתוב, אני מניח, בקומון? זה כתוב בארקנית שלך. אוקיי, אינטרסטינג. זה כתוב... זאת אומרת, מי שיודע לקרוא מגילות, או לכתוב מגילות, או למד מספרים, יכול לזהות שכתובים שם קסמים, אבל זה משהו שידרוש... כמה שעות של לימוד כדי להבין איזה לחש, כדי להבין את המנגנון של התלחש הלחש. כנראה שבמבט מהיר אפשר להבין איזה לחש זה פחות או יותר, אבל בשביל להבין את הלחש עצמו ממה שאתה כתבת, אתה יכול, ומי שמשקיע כמה שעות בלימוד הזה יכול. חיירו, אולי, זה סימנים ממש יפים, אני חושב, אולי תיקח ממש יפה חדש? מה זה סימנים ממש יפים? מיותר כולכם מסתכלים לי על הספר. כי שם את כמה תסגת, סימני יחי, אולי תצור מתך, אולי תיקח מתך חדש ותשים לו את כל הסימנים עליו, יאללה. קיירו, אולי תיקח מתך חדש ותשים... איתה על המטטה שלו, קיירו על המטטה שלו, אל תנסה להיכנס לארצנה. בכל מקרה, לאחר כל השטויות האלה, יש לי כאן איזשהו לחש מסוים, בוא נסתכל עליו. אתה רואה את הזרוע של מידנייט נכנסת לזה, זה כתוב הפוך. אברוס, מה ה-IC שלך? 18. יצור כזה נופל לך על הכתף. אני תוקף אותו. נו, נופל על אברוס. מה התגובה? אברוס, כן, שנייה. אז אברוס, שוקינג גראספ ליצור הזה? דרגיה שוקינג גראספ. אתה מנסה לתפוס אותו והוא חלקלק מדי, הוא עליך והוא מנסה לנשוך אותך שוב. אברוס, אתה צריך עזרה? כן.
להוריד אותו ממני? מה נעשה? לא, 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 חכה, חכה, פשוט אל תעשה משהו שיכול לפגוע באברוס. שיר מתקרבת ותנסה לתקור אותו. פלינק. אתם יכולים להתקרב ל-10 פיט ממני בבקשה? לא יודע, אני כבר יריתי, לא מקריב, לא הקשבתי לשיר. אוקיי, אז איך זה קורה? אני פשוט מכוון עם היד ככה בדיוק לכיוון שלו על הכתף, ושני רג' בלס פשוט פום, עפים לו ישר ככה על הכתף ומעיפים אותו בדיוק. בדיוק כשהשיר בא עם הפיגיון שלה. כן, זה מעיף אותו, ואני מניח שזה פשוט מחסל אותו כבר בתעופה, והוא אף כן, הוא מתעדה. שאלה, אנטי לייף של זה רק עליי, או חברי קבוצה יכולים להתקרב? איך זה מוגדר? שלחת לחש. כי אם לא בחרתי לחשים ממש מטופשים היום. אנטי לייף של... לא, רק מי שבתוך הכיפה כשאתה מפעיל אותה. אוקיי, אני מטיל את זה עליי וקיירו בגלל שאנחנו באותו מטאטה. So, no slimes on us, כי הם יפגעו את כל זה וזהו. אוקיי. מידנייט, זה יעבוד גם אם אני עושה פולימורף? או שזה משהו שקבוע עלייך? זה עליי. כל מי שבטווח הזה נמצא בפנים, שיר בחוץ. הבנתי. המחשבה שלי היא פשוט להפוך לאיזושהי חיה גדולה עם הרבה חיים, ללכת קצת מסביב כשאני תופס הרבה מקום, כל הדברים האלה נופלים עליי. שני צורים נופלים על שיר, אחד, שתיים, מחטיאים אותה בזמן שהיא הולכת ונשארים פה על הרצפה. או, רגע, האמת, אני יכול לחסל אותם, אם אני אוביל אני יכול לחסל אותם, כי אני אלרט, אז איך שהם נופלים עליי אני יכול לתקוף אותם עוד לפני שהם... קיירו. פוגעים בי. רגע, שנייה, אני שואל את תירה, זה נכון, לא? לא. למה לא? כי הם פשוט נופלים. איירו יוצר הגדרות חדשות להיעלם. אבל הם תוקפים, מה זה נופלים? נופלים זה לגל... הם מגלגלים תקיפה, נכון? קיירו, כן. אם הם פוגעים בי, הם מתים. כאילו... אז ברמה עקרונית אני אמור לעשות את זה. אוקיי. רן, תגלגל אחד מהם וויזדם? לא משנה, הוא מת. שיר יורה על השני ו... כן, טוב. קיירו, מי שפוגע בי עכשיו מת מקור, כמו שקרה כבר לצא לפני. אוקיי, אני רק רוצה לזרוק את זה לצ'אט עוד פעם. תעלה, תהיה במקסימום גובה, הספל שלי פשוט ידחוף אותם מחוץ לאזור שלהם גם אם אנחנו... לא, זה מבטל את הלחש אם אתה נכנס בתוכם, אם אתה סטל. רק אם נכנסים לתוכך הם לא יכולים להיכנס. אם אתה מכניס אותם בכוח לשטח, אז הלחש נגמר. אוקיי, רגע, אני רק רוצה לטעון, ואירן, אני מקבל את השיפוט שלך אם אתה אומר שלא, אבל בעצם מה שאלרט אומר, זה אומר שאני מודע לזה שבאים לתקוף אותי, וליפול זה סוג של לתקוף אותי, ולכן אם אני הולך ראשון, אני אמור להיות מודע מתי משהו בא ליפול עליי ולראות עליו. שחר, כתוב לך בפיד שבגלל זה הם לא יקבלו עליך יתרון אם אתה לא רואה אותם. רשום, you can't be surprised while I'm cautious. אם אני לא surprised, זה אומר שהם לא יכולים לתקוף. You're not surprised, אבל הם יודעים תקוף לך קודם. שחר, החלק השני מתייחס לבדיוק מה שאתה מדבר עליו. לא, אבל למה שהם יתקפו קודם? צריך לזמות קודם. עוד שלושה נופלים על שיר. אחד, שתיים, שלוש. ארבע? לא, שלושה. אוקיי. בעצם אתם צודקים, הם עשו רדיאנס. זה פריט דפוק, אנחנו יודעים. תעברו לחסל אותם, פגעתי באחד. אנחנו הולכים לחסלים אותם. אוקיי, אז אם שיר ממשיכה את מה שהיא עושה, אז אני אעשה רק עוד... כרגע. אחד. לבנת, אם... אוקיי, זה משנה רק להאם שיר מאבדת קצת מה... כן, וכל מי שפוגע מת. 20 פוגע? לא, זה 21. זה לא פוגע, אני לא חושב שיכולים ככה. לא,
הם יכולים. אתם יכולים לגלגל קריטי או 18 ומעלה? עוד 1, 2, 3. זה יתרון הם תוקפים? תשאיר לו רואה אותם, נכון? כן, כן, נכון, לא התחסי לזה. אז האחרון פגע, ירד לשלוש, כמה ירד? 9? 3. 3. לא, סליחה, 3 ועוד 12. עוד 12? כן, נופל מגבוה, חוטף נזק נפילה. אבל אף אחד בגובה 20 פיט, אתה זוכר. כן, אז על כל 10 פיט, גם ה-6. זה יוצא 9 פה, 10 פיט יפה. בגובה 10 פיט, אוקיי, עכשיו הבנתי מה אתה אומר. אז זה 9. ואז עוד 4, 1, 2, עוד 5, 3, 4. 9, 5 ו-7, 14. האחרון שבר לה את הטמפוריית פוינט, אבל הם כל מי שפגע מת וחסלו את השאר. אוקיי, בונפייר. לעשות את כל זה, שיכולת לעשות את כל זה בדודג' אקשן ולא להיפגע. אבל היא רוצה לעשות להם נזק תוך כדי שהם עושים עליה. כן, ואני שכחתי. רגע, וכששיר מגיעה לכאן, אני חושב שיכולה כבר לראות אוסף של טרוגלודיטים מקיפים טרול. נראה כאילו הם מנסים לאכול אותם. בלינק! ובשלב הזה, בשלב הזה, כולכם גלו יוזמה, כי things are going to happen. אבל אנחנו בעיקרון יכולים להניח שחיסלנו את היצורים הקטנים לפני שהגענו לשם, כן? כן. קצת אלדריץ' באס ובזה נגמר. למה רק הטרול גלגל? כי הוא טרול! ארבע. אני רוצה את כולם ביוזמה. מה אתה רוצה מאיתנו? זה הם שלא נכנסים. או, הנה. ארו, סל, קיירו, שיר, מידנייט. אוקיי. אני אוהב את היוזמות שלהם. וואו, איך זה קרה? All over the place. קיירו ראשון. אני מניח שהוא גם שומע קולות של אכילה קרבית. אכילה קרבית. אני במחשבה, אתם רוצים לעזור לאחד מהם, לעזור לשניהם, לא לתקוף את כולם, לא לתקוף את אחד. וכן, פה אתם רואים בור גדול מפריד בין ה... כדור אש! כדור אש על הכל! מה, בוא נדבר איתם, למה כדור אש? טוב, אני עושה רדי אקשן לאלדריץ' בלסט אם יש משהו קרבי מהם או מאיתנו, ואני קצת מתרחק דווקא. נתרחק לכאן. נתרחק איזה 10 פיט אחורה. לא, קצת יותר, יודעים מה? אני לא רוצה להיות בטווח של AOE. נלך לכאן, בואו רק נראה מה הטווח מהם. טרוגלודיטים הם כאן כאילו. אתה לא רואה אותם? לא. זה בדיוק שאתה... או שהדבר הזה בדיוק מסתר לי אולי. אני חושב שאתה כן רואה אותם. לא, אני יכול... לא, יחכה, אני אנסה לזוז רגע. לא, סתכל צפונה. צפונה? רגע. לא רואה כלום. כן, אני רואה. לא רואה כלום. כן, אני רואה, הם ממש כאן. כן, לכם, לשיר ולקאי רואה שריעה יותר ארוכה. עכשיו אל תעמדו אחד על השני. אוקיי. מעניין, אז זה לא קיר כאילו כאן? לא, זה בור. לא, זה בור, אוקיי. גדול, כן. הוא היה באמת מאיים עלינו או מפריע לנו אם לא כל הקבוצה היה על פליי ו... אם לא היה לנו אצל שתופס... סבבה, בקיצר, אוקיי, אז אני פשוט אומר לכם מה אני רואה, יש שם בור גדול ומעבר לו יש את הטרולים הטרוגלוגידים נלחמים. אני מכין תקיפה אם משהו קורה. ואני... אזוז... בוא נראה, אני רק רוצה להיות איזה 120 פיט מהם. כן, כאן זה סבבה להיות. אוקיי, אז אנחנו לא תוקפים את אותם, ואנחנו פשוט מדברים, נכון? זה ההנחיות, נכון? אני שואל, לדעת להיות בטוח.
אז אתם פשוט נשארים לצפות? אני נשאר ומכין רדי אקשן לג'ט בלסטים. תביא לכל אחד תור משלו, קודם כל להקים. כן. תורגלודי תוקף? אני מכין לג'ט בלסטים, משהו קורה. אוף, וואו. תורגלודי שני תוקף? וואו. הם קוראים את זה על הטרול, אתם מזבז את זה על הטרול ולא עלינו. הטרול הזה ירח הטרול, אתם רואים את הטרול פשוט, דבר כשאתם רואים את הטרול הזה הוא לא כמו טרול רגיל, יש לו שתי ידיים עליונות, שתי ידיים תחתונות ועוד יד אחת יוצאת מהגב, והוא פשוט ככה מסתובב ומרטש את כולם, אז הוא תכלס תוקף כל אחד מהם. ראשון קורא אותו לשניים, שני AC שלהם, כן, קורא אותו לשניים, הפגלוד הזה קורא אותו לשניים, לא, רביעי, חמישי ושישי. שבת מנוחה. אברוס, הלו? כן, אתה כל הזמן, אין לי מושג עדיין למה, אבל אתה כל הזמן או חלש או חזק, לא יודע, כנראה כי אני לא מדבר ישירות למיקרופון. ככה, אני רואה שנשאר פה רק טרול, אז אנחנו עדיין מדברים? איך אתה רואה רק טרול? אני רואה רק טרול. אני רואה מהזווית ראייה שלך לפחות שלושה טרוגלודיטים. יש עוד חמישה טרוגלודיטים. תסתכל בעולם. אתה לא רואה בחושך טוב, אני אומרת לך, כתב מיני. אוקיי. טוב, אז אני אכין טול דה דד עם... עם מה? עם תוקפים מישהו מחבר הקבוצה. חברי הקבוצה. אוקיי, מידנייט. I can see shit. Yeah. אני אחכה שקיירו יתקרב, כי אני לא רואה כלום מאיפה שאני נמצא, ולא בא לי להשקיע מאמצים ולעבור את הבורד בלעדיו, אז... אוקיי, שיר? תזכיר רק, אמרנו פרוגלודיטים מדברים אנדרקומן פעם קודמת, או שזה היה הגזע האחר של הדגים? כי אני לא זוכר את זה, שיר דיברה איתם. אני לא חושב שדיברתם עם פרוגלודיטים. כי היה שני גזעים של דגים. דיברתם עם הטרגלודים שהיו למעלה, בקומה למעלה, אצל, עם הדראו, הם דיברו קומן. קומן. לא, סליחה, אוקיי. הם דיברו אלפיש, הם דיברו אלפית. אוקיי, אז שיר... לא, לא, סליחה, האלפים לא ילמדו אותם אלפית, הם ילמדו אותם, אם כבר דיברו אנדר קומן, כן. שיר אחלה לכאן ושואלת באלפית ואנדר קומן, אתם צריכים עזרה, מה קורה פה? שניים מסבים את הראש שלייך לפני שיד של טרול כמעט מורידה להם את הראש ומתכופפים ומתרכזים חזרה בקרב. וכזה אומר, חברים, הם לא מבקשים עזרה שנעזוב אותם פשוט, אני לא רוצה סתם להתערב. כדורש בכל! צל. בוא פשוט נוריד את הטרול. פשוט עומדת שם ויתכין גם... אתה לא מביא לי גלגול. צל. מה? לא מצליח לתפוס את עצמו? לא. לפחות ספר גוף, משהו? לא. תן ייגש לכאן, ייקח את אברוס לכאן כדי שלא ייזרק עליו שום דבר. אברוס מוב, אוקיי. והוא יהיה בדודג'ן. איך שתבחר, אני אניח אותך איך אתה רוצה שם. אוקיי. והוא יהיה בדודג' אקשן, והוא יגיד, רגע, הטרול הזה הראה שהוא חזק, אנחנו לא רוצים אותו בתור חבר כדי שיעזור לנו לנקות את הקומה? They are stinking trolls. כן, טרולים, לא חברים.
איזה שפה טרולים מדברים בכלל? לטרולים גם יש רגשות. טרולים! אם שהוא יודע טרול. אוקיי, that's my turn. אני אבדוק. אתה יודע לדבר עם טרולים, קיירו? אוקיי, טרלודית נושך וקלו, לא חודר, טרלודית נוסף, בית, קלו, קצת חודר וטרלודית אחרון, בית, קלו, אוקיי, סיימן עכשיו ארבע דמג קיירו Let's kill the stinking troll. אני אתקרב. It is kind of smelly. טוב, אני אתקרב לכאן, רק בשביל שמידי תוכל לעשות מה שהיא רוצה, אבל אני עדיין עושה ready action ל-Eldridge Blast אם מישהו תוקף את חברי הקבוצה. לא רואה למה אני צריך להתערב. אוקיי. איראן? כן. The Witcher, Heart of Stone? זה נקרא Ladies of the Woods. סבבה, the Witcher Wild Hunt. אוקיי. פרלדית שוב מנסה... לא, אתם צריכים לעמוד פה. מנסה לתקוף את הטרול. עושה לו קצת נזק. וטרול... נושך אחד. קורע אותו. תורה את השני. זה גם... קורא אותו ומרטש את הזה, נשאר רק אחד אברוס כן, והוא גם מתחדש כמובן אנחנו רוצים לדבר איתם, אז אנחנו צריכים שהם יישארו בחיים אני אטיל על הטרול טרול דה דד זה טרול דה דד טרול דה דד טרול דה דד יש לך קו ריאה לזה? אני רואה אותו כן, אתה פשוט עושה את זה דרך הקיר צעד, עתידה, צעד כן, כן כן אוקיי wisdom save מטרול נופ מידנייט מידנייט לא אוהבת טרולים זה, זה, זה לא משהו אישי, זה גזעני, היא לא אוהבת טרולים, היא אף פעם לא דיברה על טרולים רגע, שנייה, לפני מידנייט לג'נדרי אקשן לא, לטרול אין לג'נדרי אקשן, לטרול יש אפקטים מוזרים אברוס מתרכז ומטיל על התלחש של טול דה דד ואתה רואה שרגל ימין שלו נרכבת קצת ונופלת על הרצפה בנפרד Burn it with fire מה אתה חושב שמידה אתה הולך לעשות? צריך לנחש לייטנינג, אני מרגיש שאתה מאוד אוהב את זה בונפייר איפה? לא בונפייר כי זה קונצנטריישן אז היא אומרת לקיירו This is going to be funny תתכונן לעוף אחורה throw whip לכיוונה, you're going to throw the bastard רגע, מי נמצא thorn whip על הטרול? כן תלך thorn whip 16 פוגע זה צריך להיות ב-30 פיט זה צריך להתקרב קרלו, סוס קדימה בתורו אז אני עושה רדי אקשן, אני אומר לקיירו, קיירו אנחנו מושכים אותו לבור, תתקרב 30 פיט ואני מושך את אותו. אוקיי, שיר. שיר אומרת, קיירו לא אמרת שתירה בו והיא מתקרב ואומרת, טוב בסדר, נחסל אותו והיא מוציאה פשוט מהתיק שלה, איפה זה, איפה זה, אהה, בקבוקון שמן ושופכת עליו מלמעלה. באופן עקרוני הרדי אקשן שלי היה
לתקוף אותו אם הוא תוקף אותנו, אבל מסיבה שאנחנו תוקפים אותו. צריכים פשוט עומדת מעליו ושופכת עליו בקבוקון שמי. אוקיי. זה אקשן, כאילו. כן. צל. צל. צל will bonus action click his boots of speed. שים חמש פיט, אני רץ על הקיר. לצמוק אותו, כמו להדליק אותו ואז לזרוק אותו לבור. רגע. עוד 35 פיט, אני עומד מאחורי הטרול, אנחנו על 70. אני רוצה לנסות לדחוף את הטרול. אוקיי. גלגל אתלטיקס. אתה יכול לעשות את זה פעמיים. כן? הוא יכול לעשות את זה פעמיים? כן, זה סוג של מתקפה. רק 20 טבעי, אבל יהיה בטקו. אוקיי. דחפת אותו. רק אחד? זה לא שניים? לא, זה רק אחד. למה הצמדת אותי אליו? כי אתה דוחף אותו. אתה דוחף אותו. זה לא קיק, ואז הוא נדחף? אוקיי, בסדר. אני כן אומר ששהוא חפת גם לאחור, כנראה, כי שם למעלה. אם היא בעשר פיט, אז היא לא, היא מעליו. עשר פיט עדיין מעליו, סבבה? אוקיי. אבל הראש שלו מגיע ל... את יכולה כנראה לדגדג לו את השערות. להריח טרול. והוא ילך... מסביב... לפה. אתה משתמש בצוטו הלובית האחרון שנשאר כמיטשיל? לא, הוא לוקח אותו איתך. בטרולובית האחרון? כי שם נגמר המאה, לפי החשבון שאני עשיתי. אז אני אלך לפה, שהטרוגלודית באמת יחטוף את זה. הטרוגלודית עושה, אתם רואים אותו, עושה דיסנגייג', הוא רץ לכאן, דוחף את הקיר ונכנס מאחוריו. וסוגר אותו. ואז אתם רואים דעת גדול עם עיניים ואתם שומעים It's a trap! אתה רואים את הסוגר דלת מאחוריו. קיירו. טוב, אני... מה שאני אעשה, אני פשוט אטיל עליו hold monster, כי why not? ותתקרב בסופית! כן, אני... רגע, למה זה לא... למה זה זרק את זה ככה? טוב, לא משנה. לא, קודם אני עושה את זה. אני כבר התחלתי לקרב אותו לך. לא, אבל קודם זה. אז רגע, אני אזרוק את זה בצורה שזה יראה את זה. אוקיי. און קיירו יכול לעוף לכאן ולהתחיל עם אלדריץ' פלאס לדחוף אותו. אני יודע, אבל לתור שלו אחר כך הוא יחזור. בגלל זה קודם כל הולדים. עכשיו אני מתקדם קצת, כי מידנייט רוצה. חוץ מזה, אולי פרלייז גם ייתן לו, ייתן לך אדוונטג' על ההתקפה, כאילו. שם עושה פרזנטיישן מדליקה את השמן שהיא שמה עליו, כאילו. יש יתרון או לא? כן. ברור שיש לך, פרלייז. לא היית צריך את זה. אוקיי, זה 20 פיט. באיזה גובה קיירו ו... זה שאלה טובה. רשמו אז אני מניח שהם בגובה קרקע. כן, אתם לא חושבים אתם בגובה קרקע. אז הרפית אליי. כן. והוא דוחף אתכם. הוא לא סיפה, מה שרפית הרגע? רק 10 פיט הוא מתקרב אליי. אחרי שעברת 20. 10 זה לפה. 10 פיט לפה. בגלל זה אני אומר את זה, כי אני מוגן עם הזה, הוא לא יכול להיכנס אליי, ואני מושך אותו. טוב, אבל זה לא אומר שאם אתה מכריח מישהו להיכנס אז זה יורד? אני דואג שהוא ישמור מרחק. זוז ממנה 30 פיט, לא קדימה, אחורה. יש פה
יש פה פור! אני רוצה לתת אותו פור! פיין, נתקדם אחורה, יאללה, נו, נלך לכאן. יאללה, סופי את החור. עיקרון, תשאיר את האורה מחוץ לבור, זה העניין. או שתעלי יותר למעלה באוויר. לא נתק מי. זה לא באמת משנה, הוא בכל מקרה פרל הזה, אבל יאללה, נו. wisdom save. שנייה, אני צריך לגלגל לו עוד משהו עכשיו. עוד משהו. ג'נרייט, לא פגענו בו עם אש. מינה תופסת, שולחת את ה-thorn whip, תופסת אחד הידיים שלו ו... תולש אותו. אקסטרה קריספי. כן. תגיד, אירן, במקרה יש לו ברגים בראש ותפרים בין הזרועות ככה? לא. הרגל שלו זזה לכאן, והיד שלו זזה לכאן, והוא יגלגל wisdom save. אחד שלו זר זה כזה כן אדם סמאץ' כמו יותר קרוב לסוג של זחל מודד אברוס כמו דג כאילו אין לי קסמי אש חוץ מפיירבול יש לך פרסטיטיישן? זה קסם אש? יש עליו אשן? לא יש לך את הקסם של הלפיד? אתה יכול להגיע אליו עם פלינט אנד סטיל וטינק טינק טינק אש. להעליק אותו ולגעת בעיצור זה התקפה, זה שתי פאצ'ים. יואל, אני הרגתי ככה רומיה, לא צוחקים על זה. רגע, רגע, אני רוצה, יש לי שאלה מעניינת. האם יד של טרון מוגדרת undead? קיצר, עזוב, לא משנה, אני אזוז צעד, אני אטיל עליו את זה ואני חוזר. טרול דדד. על הטרול, אוקיי. כי למה שתזרוק עליו לחש שאתה צריך לגלגל פגיעה ויש לך אדוונטג' עליו? טוב, זה גם טוב האמת. אותו, אבל... יא, שכחתי לגלגל לו את הריג'נרייט בתורו. אתה... מטיל את הלחש שאתה רואה שחלק מהצוואר שלו מתחיל לנזול ואז הראש שלו נופל על הרצפה. חברים, הוא מתפרק לנו בין הידיים. הוא לא בין הידיים שלי למזלי. מידנייט. אוף, באמת. אני מבטל את הלחש לבל 5 שלי. יואל, אתה לא צריך... יש לו משקועש? כן. כן, פיירבול. יש אש, תמשיך למשוך. אוקיי, אז אני ממשיך למשוך. טרול נמשך. עשרה. עכשיו, יפה. שיר. והיא אומרת, לקארו, עוד אחורה, עוד אחורה. ערן, הייתי רוצה לשאול אותך משהו. כן. האם הרגל והראש של הטרול, לא הרגל, היד והראש של הטרול שאומרים להיות פה בערך? כן. אם שיר תדליק עם פרזנטיישן את השמן של הטרול, זה גם ידליק אותם? כי הם מספיק, כי גם עליהם אמור להיות שמן שפכה על כולו. כן, אבל זה הדליק רק את הטרול. אני גם רוצה לשאול אותך איזושהי שאלה. האם הרגל והיד שלו נחשבים מפלצות נפרדות, או שהן נחשבות עדיין חלק מאותה מפלצת? כי הולד מונסטר תופס את המפלצת. Go find out. אז אני אקח אותו כמפלצות. אם הם זזים אז כן, זה נפרד. שיר מטילה פרזנטיישן על השמן של הטרול הזה. פינק, פייר. פייר איט איז. וזה burn. מחזיק עוד 8 ראונדים וזה 5 פייר דמג' כל טוב. זאת אומרת, סידרתי לך את זה מידנייט. רגע, מאיפה אתה מביא את זה? מה שכתוב על אויל פלאסק. בואו נסתכל רגע על אויל פלאסק.
לזרוק לצ'אט אויל פלאסק. אני זורק. טדום. You pour it onto something covered in oil. 5 damage per turn. זה דקה, זה בוער למשך דקה, זה לא אחר כך יורד לבד. עם מה הדלקת אותו עם אשים? פרסטיטיישן? מה יש לך? יהיה את הקאנטריפ הזה. אתה יודע שאתה יכול להדליק רק קנדל, את טורץ' או סמול קמפייר. נו. זה כמו טורץ'. מה יש לך בטורץ'? אם אתה רוצה בסדר, שיר תחזיק טורץ', תדליק אותו ותפיל. כן, זה מחזיק שני סיבובים. אני טוען... אני טוען שזה לגיטימי לחלוטין. אני אגדיר את זה שיש לי אותו רעיון. כדי להדליק טרול לצית ההכנה מראש. סבבה. שיר, את הדלקת? מה? הדלקת? אוקיי. ושיר, תלך כאן, ותרד על האדמה מול הרגל, ותגיד לה, לא. צל. צל מסתכל על פעולתה של שיר. מחייך לעצמו ועושה מין כזה, אתה רגע הדלק טרול בעזרת קנטריפ. צל. הוא לא שומע אותך, הוא לא מחובר. אז רגע, צל, כמה חזק אתה יכול לזרוק רגל של טרול וכמה רחוק? אני חשבתי על משהו אחר. אז צל צועד בין הלהבות של ששיר הדליקה. הוא רוצה להרים את הרגל ולתקוע אותה חזרה בתוך הטרול. אני אתן לך שימוש באימפרוויזד וופן. שיהיה מוטו יחד. זה נפלא. אני לא רוצה שהוא יתפזר לי לכל מיני דברים. איך אתה תוקע רגל בתוך טרול? בכוח, שחר, בכוח. אוקיי, יאללה. על הגלגל. תגש לרגל, תרים אותה, לך לטרול, גלגל סטרנגס. דלף? סטרנגס. כוח. הנה אני ברגל, הנה אני בטרול, אני רוצה לגלגל סטרנגס. אתלטיקס, אקרובטיקס או סטרייט-אפ סטרנגס? סטרנגס. קונסטיטוט של קודם, אבל כן. כנראה. למה קודם קודם? כי זה לא יכול לקרוא אותה במשהו מקולל מורעל עם מחלה. גלגל סטרנגס. טוב, בינתיים לא. איזה שטויות אנחנו עושים. ביתרון, לא? כי הוא משותף. כן, כן, ביתרון אתה רוצה. יאללה. לא. גלגל קוף 4 פלוס 7. רק להבהיר, המטרה היא להשאיר את הרגל תקועה בתוך הטרול. כן. אתה מכה בטרול, ואתה... ואתה... הרגל לא בדיוק נצמדת... לא ככה. לתקוע. איך אתה בדיוק מתכוון לתקוע אותה בפנים? אני מניח שיש כי זה עצם בולטת, אז אני דואג שהעצם נדחפת פנימה. לרגל? אתה עושה כזה... עם העצם הבולטת, אוקיי, בסדר. אתה תוקע את זה בפנים, אתה עושה לטרול 10 דמג' ואני אחלק את השריפה בינו לבין לבין הרגל. אנדרפול, יש עוד משהו כמו ראש או משהו כזה שנפל? כן, לידך. אפשר לעשות אותו דבר עם הראש? לא, זה כבר, כן, אני זורם עם להרים את הרגל, אבל להרים את הראש ולהרביץ איתו זה כבר עניין אחר. יש לו אבל פרופישנסי בזה. טוב, I blink out of it. רגע. להרים את הראש. אני אוכל בתור הבא לעשות את זה, או שזה משהו שאתה לא מסתדר עם המכניקה שלו? לא, זה פשוט העניין של התקפה או אקשן כדי להרים משהו מהרצפה. סבבה. אם אני מבזבז את זה את הבונוס אקשן שלי? לא. אוקיי, בסדר, I blink over here. ואני אומר לשיר, טועה! טוגלדיט, איזה טוגלדיטינג? היי פייב. היי פייב, צל. צל, היי פייב. טינג. היי רון.
אוקיי, אני אטוס לכאן. לא! טטטטם. ואני אורה עליו שני ארד בלס באדוונטג'. תעשה את זה מסביב, אל תהרוס ליואל את הלחש. למה מסביב? אנחנו רוצים להפיל אותו, לא? אם אתה מכניס ייצור לזה, אתה דופק את הלחש. אני מכניס מה? סיבוב לא. אוקיי. כמות הטכנית לא מידנייט הכניסה, אבל... די, תעשה מסביב. רגע, למה זה דופק? אוקיי. הוא לא יכול להתקרב אלינו, כרגע. הבנתי. אז תראה איך אתה עושה את זה. פיין. רגע. ככה. ככה. ככה זה טוב? כן. אמור להיות טוב. כן, נראה לי בסדר. מעולה. חוץ מזה שזה פוגע בצל. לא נורא, צל יתגבר. לא, אתה יכול לענות טיפה יותר למעלה באוויר. כן. פיין, הנה אני 20 פיט באוויר. תראו, אני עושה שמיניות באוויר בשבילכם. אוקיי. יופי. מעולה. ויאללה, שנייה, יש בלסט עליו. זה לא כבר יותר מדי תנועה? 50. וגם לעלות. אז אני לא עולה. עזוב, אני לא... אוקיי, הלך השורד. אז קח את עצמך לפה, שחר, וזהו. או לפה. פיין, אז זה מה שחשבתי מההתחלה. טוב, אוקיי, אז אני כאן וזה לא מגיע לצל, כן? וואו, אתם עושים ממש סיפור מלהילחם בטרול. אמרתי שהקרבות יהיו טקטיים ורציניים. אוקיי, בסדר, יאללה, יריתי בו שני אדג' בלסט, הוא נשרף 20. אוקיי. הוא מתפרק וזהו. כן, רגע, אני רוצה לראות כמה הוא מתפרק. אנחנו עכשיו מתחילים לזרוק את החלקים שלו אחריו, ואז הולכים לסתכל למעלה. לא, הוא לא גלגל מספיק גבוה, אז קיירו כזה צ'ום צ'ום, והטרול פשוט נופל בחתיכות לתוך הבור, ונשארתם עם הדברים שלו. אגב, מה הגובה של הבור כאן? אני ראיתי את התחתית? 30 פיט. כן. פיירבול! והוא היה ריק. אז הרגל זזה לכאן, היד זזה לכאן. יאללה, נהרן, כולם בשם, אש לא מתפשטת פה. סליחה, הרגל חטפה 5 נזק. רגל צמודה אליו. הרגל צמודה גם ל... הרגל תקועה אליו. הרגל עליו. אוקיי, אז לא משנה הרגל. כן. ו... the head... זז את שניהם 5 פיט. ה-head לא זז. וזהו. תור אברוס. לא פה. אוקיי, מידנייט. מידנייט רואה את הגולם נופל, את הגולם, את הטרון נופל, מסתכלת על קיירו. בוא נדפוק לו כדורש. אם את רוצה לבזבז לחש לי, אין בעיה עם זה. יש לך וונד, את לא צריכה, אתה לא צריך לחש. כן, אפשר. למרות שאני חושב שהוא ימות גם ככה מהשריפה, הוא גם ככה עולה באש. לא, זה שני ראונדים ו... טוב, פיי. חבר'ה, צריך לאסוף אותו קודם. תזרוק הכל... ערן, זרוק הכל פנימה, פשוט זרוק הכל... כן, למטה זה בור, נכון? כן. כן, פשוט זרוק הכל לבור, נשרוף אותו שם, יאללה. סלאם על ישראל. ערן, אני חושב שאנחנו, אלא אם כן אתה רוצה להמשיך להזיז את הטרוגלודית שלך, אני חושב שאנחנו יכולים להגיד פשוט ש... זה לא היה אמור להישמע מזלזל. אני מציע שצל פשוט ייקח איבר, ירוץ, יקפוץ איתו אל הטרול ויתקע אותו פנימה ויעשה בלינק החוצה. ייקח עוד איבר, ירוץ, יתקע אותו ויצא החוצה. ואז כדור אש ואז רידנדנט. אתה יכול פשוט להרים איבר ולזרוק אותו לתוך הבור ואז להרים את השני ולזרוק אותו לתוך הבור.
אני רוצה שהם יהיו... אני רוצה ש... הבעיה היא שאם לא אכפת לך מאש, יהיו גם לפני... פרזנטיישן, פרזנטיישן, עם קוויקן ותזרוק את שניהם בוערים. כי הם ארוכים גם בשמן. יאללה! אם איראן יפשה את זה, לא יודע, אוקיי, כי דבר ראשון, יש עניין כלשהו בלהרים אותם, ויש עניין כלשהו בלהרים אותם כשהם בוערים. I don't want to take fire damage. יש משחק כזה עם כדורים, עם מקל וכדורים. כן, תקה בהם עם מקל פנימה לתוך אוקיי, אני חושב שאנחנו נעשה את זה ככה. ובזמן שאתם חושבים, היד זזה לכאן. אני הולך להרים את היד וזורק אותה לבור. וכאילו תוקע אותה חזרה בתוך הטרול ומזנק. הטרול 30 פיט למטה. הוא מונק. מה אכפת לו? הוא מטפס על קירות, הוא עושה שטויות, יש לו מיליון צעדים. יכול לעשות מה שבא לו. מטפס על קירות, הוא משתגע, הוא עושה... הוא עושה רנטגן. הוא חושב שהוא אכפת לו מנזק של נפילה, אירן. הוא מהר יותר מקליח. היד מנסה לשרוט אותך כשאתה מגיע. אוקיי, זה הריאקשן שלה, אז בהצלחה לה. לא, העניין הוא שאתה מרים אותה, אתה מחזיק אותה. היא מולך. 14, זה הריאקשן שלה. ריאקשן שלה. מקניקס. הוא רוטץ במהירות, אירן. מה זה הדבר הזה? הוא רוטץ מכל בתור אחד. הוא וייברייטינג אבל זה 27, זה לא 14, זה בחיתרון. בחיתרון, יפה. ושיר פשוט מחכה. אני אעשה את הסטרינק. זה לא היה אופורטוניטי אטאק. אגב, יש לי רק סלוט אחד בוונד אוף פייר, אז אני אצטרך לזרוק D20, מה אנחנו עושים? אני רק אחד, אוקיי, זה לא היה פוטונטי אטק כי היא מכוונת, אבל היא לא מסכים עם הטענה הזאת. זה לא היה פוטונטי אטק. אז אתה בא, מרים אותה, נופל למטה, 3 פוינט לנדינג אני מניח. כמה זה יהיה בכלל? 3? לא, אני על הטרול, סטט בתוך הטרול. כן, זה לא מזיק לך. ואז אתה פשוט, אתה רואה את הטרול ככה עם כמה חורים בו, ואתה פשוט תוקע בו את היד. כן, אני רק רוצה לומר, הוא תוקע יד שיר מחכה כזה מעל, עם היד שלה, ברגע שהוא עוזב את היד נעלם, זה קלינק, פרזנטיישן. אני מוכן לעשות את אותו הדבר עם הראש. אז אתה בא אל הראש והוא נושך אותך? איך? יש לו עדיין לסת לנשוך. ואני מניח 16 לא עובר. אז לא. וגם זרק אותו פנימה. זורק אותו פנימה. קיירו, פיינד דה הוק. אני אנסה עוד אחד. נסה עוד אחד מה? רגע, לא גילגלת בתחילת היום? גילגלתי, יצא אחד פלוס אחד. שתיים. מה זאת אחד, אני מבין. כנראה, כי יש לי רק אחד. לא עשינו כלום היום. לא הגיוני לחוץ. לא השתמשת בשום פייר, אבל... לא השתמשנו בכלום. אוקיי, אז אני אחזיר, כנראה ש... אם נשאר לך אחד מלפני ולא התקלת, בראש. מידנייט אפשר בריף? לא, לא נשאר לי אחד מלפני, אני בסביבות סביבות. אה, אז גילגלת אחד. טוב, רק הוא רגע, אני חייב לי. רגע, אירן, האם צריך, האם עדיין הקרון זז, צריך עוד שמן לזבוק ולהדליק? לא, הוא לא זז. אין לך שום סיכוי לא לתפוס את זה. כמה אתה נותן לי? כמה אתה צריך? 17. יואל, שיגוש. כי אני פצוע עוד מזה שפתח לי את הדלת שצריך לפתוח עם אדם. אז קח 3. חכו רגע. בקרב עם הבומי מג' בזבזתי הכל, ואחר כך טלתי ביום למחרת, ויצא אחד, אז זה אומר שני סלוטים חזרו. עכשיו, מה לא? כן, אם לא השתמשתי היום בכלום, ומשום מה היה מסומן לזה, אז סבבה, אז יש לי אחד. יש לך אחד? אתה מתכוון. כן, אז יש לי עוד אחד, כאילו, אז יש לי עכשיו שניים. סבבה, יאללה, נו, אז אני טס מעל הבור, ובוא נזרוק פיירבול. הוא כבר מת, הוא מת מאש. זה לכיף שלך אם אתה זורק. אוקיי. אם זה, אני יכול, אני, יש לי קסם יותר פשוט בשביל לשרוף אותו, אם אתה... לא, הכל בסדר. טוב, אז יאללה,
הרגנו אותו, אנחנו ראינו שהאלה נכנסו כאן לכניסה סודית, אנחנו רוצים לעקוב אחריהם לראות לאן זה הולך, או שלא באמת אכפת לנו. אנחנו פה. בידי טובה שהיא רצתה לנוח. הייתה פה דלת, בוא נפתח את הדלת. בוא נפתח את הדלת ונגלה. אתם לא רוצים לעשות שירות רס כמו שמינויית רצתה? אני רוצה לחפש מלכודות. אני יכול לחפש מלכודות, אוקיי. גלגל אינבסטיגיישן. אה, הנה המשקף שלך, תגלגל ביתרון. יואל, אתה על מיוט. ערן, מידנייט יורדת לקרקע ובודקת את הדמויי אלת האלה. דמויי אלת האלה? טרוגלודיטים. טרוגלודיטים. אתה ראית את הטרוגלודיט נכנס דרך איזושהי דלת בקיר, אבל אתה לא מוצא אותה. אני חיפשתי מלכודות, חשבתי שכבר מצאתי את הדלת. לא, אז כרגע זה נראה כמו קיר חלק. טוב. אני נותן לאברוס לחפש עם הזכוכית מגדלת. והנטרל, מה זה אמרנו? 20, אפילו above 20 של investigation, זה לא מספיק? זה מספיק. אתה רואה שיש שם דלת סודית, ואתה מנסה לפתוח אותה, והיא לא זזה. לנסות בכוח? אתה רוצה לנסות בכוח? גלגל כוח. אני יכול לנסות להבין איך לפתוח את זה, או שכי? כן, לא, בבקשה, כן, בוא תנסה להבין. אולי זה נעוד מאחורה בכלל? יש ליקוי. יכול להיות שנעוד את זה אחריו, זה הגיוני. אוקיי. אתה לא מבין את המנגנון בו. מידנייט, אפשר enhance ability? יש לך אולי? כשאני אמצא את העכבר אני אבדוק אותו. חשבתי שאתה בטוח ביכולות שלך. לא. טוב. אוקיי, אז אני בטוח ביכולות שלי. אבל גיידנס, אם יש למישהו זה יהיה נחמד. אני צריך לגעת בך ואתה לא יכול לקנות את זה. אתה שאני כן, I blink inside. זה לגיטימי אם אני לא טועה. הבעיה היא שגיידנס הוא ריכוז גם. טוב, אנטי-לייף שלו ריכוז בכלל? נכון, אם הוא מטיל גיידנס אז הוא מבט האנטי-לייף שלו. I blink outside ואני אנסה strength. אוקיי. Athletics, strength? Strength. יש משהו על היצורים פה, הגופות שלהם או? לא, הם טרוגלודיטים. 14. טרון, אנחנו לא רוצים לבדוק. הם, להזכירכם, הם נראים ככה. הם אח רחוק של ליזרד פולק כנראה. משהו כזה. אתה בא לדלת ככה, חשבת לך, אוקיי, בוטי בציר חלש, קרח! והרגע שלך קצת קורא לך בברך כי זה לא עבד. תגיד, אתה לא רוצה לום שמוציאה את הקרובר שלה? או, כן, בטח, לא, יש לנו... אין לך איפה לשים אותו. אל ניגוח יכול לעבוד. יש לך איפה... אני אקח את האל ניגוח. כן, יש לך בטלינגרם. למי יש? איפה? בבור, יש שני בטלינגרם. יש מובל בטלינגרם. יש שניים כאלה, אירן. אנחנו הולכים לפתוח את המקום. מאוד מוכנים לדבר כאלה. אירן, אני רוצה רגע לחפש על הטרול למקרה שאולי יש עליו משהו? הטרול בתוך הבור. חבר'ה... פעם הבאה שאני בעיר אני קולה אדמנטייט בטלינגרם. מישהו עוזר לו עם זה? טוב, בוא אני אעזור לך. יש לי את המשקף. המשקף לא עוזר ל... אה לא, אני חושב שאתה מדבר עליי. ערן אמר שהטרול הלך כפות. הבנתי, סבבה. אם אתה רוצה שיר תעזור, אבל היא לא ממש חזקה. לא, הוא אמר כלום, הוא טרול. רק מבקר. אני אשמח לעזרה משיר. אז שיר תעזור. אז זה אדוונטג' ופלוס 4, זה יפה. מה? כמה כוח יש לשיר? 8. היא רק צריכה לייצב לו את זה. 7 יש לה. היא רק צריכה לייצב את זה.
פיין. גלגל ביתרון עם פלוס 4. אני יכול להשתמש באברוס כדי שיגיד לי בדיוק איפה להקות. שוב סטרנגס או משהו אחר? כן, סטרנגס. סטרנגס ביתרון עם פלוס 4. למרות שה... הוא רואה לך ביד, מה שלא יהיה שם עוצר אותו. תנו לי חצי שעה, יש פה ארץ אלמנטיה שפשוט עובר דרך הקיר ושובר את הדלת. אוקיי, אז אנחנו נשאר. אוקיי, אם אנחנו לוקחים הפסקה... אבריל, את שומעת? אבריל! נכון, אני עדיין לא רואה אני לא אשחק את אבריל בשביל אלה. טוב, בסדר, אני אשחק את אבריל. לא. כן, אני החלטתי לעזור... טוב, נו. לא. איך אני הגעתי לעיר? לא, אם אתה עושה את זה, תגיד אני עדיין מאמין שאני מדבר עם אבא בלי כזה, כן, אני שותה בירה בעיר, ואני כזה, הגעת לשם. טוב, חברים, יאללה, אז נוקחים שעה הפסקה, כי אם חצי שעה, אז כבר נוקחים שעה. תראה, איפה אבריל? אבריל נמצאת בצד הלא נכון של הקיר, היא רואה את גליצ'ינג, את כל המפה, שאני יוצא מפה. אז רגע, זה נפלא. יואל, אנחנו לוקחים שעה, אז לי די פשוט... נכנסת לקיר ומשחררת את מה שנועל ואחריך ונחה חצי שעה נוספת. מה שמידנייט עושה זה לאבד לחש מעוצמה חמישית על קומבט עם טרול. לא לא לא, זה היה על קרב עם פירסרס. כן. אחרי חצי שעה מידנייט הופכת בארץ אלמנטל, נכנסת מולדינג טו דה דור, פשוט מסתכלת על איך הדלת נראה ופשוט כאן. קרח! וזהו. רגע... שיר נחה פה על הקיר. כמובן שהם לא יכלו לעשות את זה פשוט. מה, הם שמו את זה קווים שלי? זה נשמח לנצל את השעה הזאת כדי לחפש לאורך הקירות עוד דלתות כמו הדלת הזאת. בסביבה שלנו. איך אגב, צל, מה שדיברנו, אני יכול סוף סוף לעשות אותו, אז שנגיע לעיר. יש לך שני דברים שונים לעשות. יש לי את הפרמנסי, ו... נכון, היה תנו את הלונגסטרייד. לונגסטרייד? טוב, אז מידנייט נחה אחרי זה עוד חצי שעה, אבל היא עדיין בצורת ארת' אלמנטל, אני יכול לשאול. אלמנטל 5 שעות. אוקיי, במהלך המלוכה אתם רואים ששיר רגע לוקחת את הפגיון שלה, מטילה עליו לייט לקף וזורקת אותו על קיר. נתתי לך כבר את אלמנטל? כן. והוא מופיע לה ביד. אז שים אותו. ואז היא צועקת בכעס על הפגיון, איך אתה מעז לקחת לי את השרביט שלי ממני? רגע, מה? הכל בסדר? לא, ערן, ראית לי את האטונמנט מהשרביט, אז צועקת עליו, איך אתה מעז לקחת את השרביט? לקח לה כאילו איזה חצי שעה להבין את זה? היא כזה... ממשיכה לצרוק אותו, אחות ממשיך להבין את זה. לשלוח לך אחד? כן, מה ששיר עושה, היא צועקת על הפגיון שלה, ואז פשוט זורקת אותו, ואז היא פשוט, אתה רואה לך... מרוצה מעצמה לרגע, ואז היא מרגישה משהו ושולטת אותו מהחגורה שוב. מה אתה עושה כאן? אני אמרתי לך שאני לא רוצה לראות אותך. זה מוגבל למספר זריקות בתור? זה פעם אחת בתור, פשוט יופיע בסוף התור ביד שלה. שיר, אפשר רגע את הפגיון הזה? אוקיי, קח את זה, בוא נראה אם זה משפיע עם השרשרת החדשה. אני רוצה להתרחק כמה שאני יכול ולראות אם זה עדיין חוזר אליו. האם זה מהיד שלי חוזר אליו או בגלל שהוא הביא לי את זה, זה עכשיו אצלי? ברגע שאתה לוקח את הפגיון אתה רואה ששיר מתחילה להוריק קצת ואחרי דקה היא כנראה פשוט יורקת על הרצפה, תחטוף אחד פויזן דמג' סבבה
סבבה, חטפתי אחד פויזן דמג' שלי. תמשיך? את היכולות שלי. לא, אני אחזיר. חטפת איזה שרשרת יש לי? איזה יותר לא, מטיליון. לא, תחטוף אחד פויזן דמג'. למרות הטיליון? כן. ככה, ככה. אין לי אלמנטל. סורי. אז אני ארגן אחד. ראית מה זה צל? הוא לוקח לי ככה את המקום של השרביט. שבכלל לא לוקח לי פסיין את זה בשביל עצמם ולא שזה יהיה לי. אז הפיקיון כזה מחליט שהוא בא אליי. ברור שמשהו שגוי בקבלת ההחלטות שלו. אני צריכה לדבר אולי עם בלקסטאפ, איך מתמודדים עם חפץ שלא רוצה לעזוב אותך. יש לנו את אותו בעיה... קצת קלינגי. יש אותו בעיה עם דמויות. איך אתה מתפטר מדמויות שלא רוצות לעזוב אותך? אה, אתה הורג אותה. מתקלת על פירבה. אבל את צריכה להיזהר לעשות את זה בצורה נחמדה כדי שהנשמה שלהם לא תעקוב אחריך כמו רוח. חבר'ה בי-אר-בי ובואו נחקור את המסדרון. קילדם נייסלי. עכשיו צריך להיות פה ארס אלמנטל. אם אתה רוצה בפריביז שאינם אמור להיות ארף אלמנט די טוב. יש לי כבר, אני כבר מוכן. יופי אלון. זה פשוט זה, זה היה כזה. ערן, נראה לי פה כולם הראו את ה... הכינו טוקנים בפה, לא? מידיין מנסה לעלות כארס אלמנטל על המטאטה של קיירו, אבל זה לא כל כך עובד, אתה רואה לי... היי, את לא הולכת לשבור לי את זה, תתרחקי. איך אני עכשיו מבקש את מידנייט עוד? נייס רול. מה אתה צריך? עוד פריאר, עוד גרקירי. נו, נופ, נופ. מידנייט כזה מתקרב, את מסתכלת, מידנייט, איפה יש לך פה כיסים על האבן הזה, הזאתי? מידנייט בכלל יכולה לדבר במצב הזה? אה? ארף אלמנטל יכול לדבר. הוא בקשר הטלפתי גם. כן, גם בקשר הטלפתי, אבל כן, הוא יכול לדבר. אני מדבר פרמוריאל בקשר הטלפתי. לא, אתה יכול לשמור על השפות שלך, זה פשוט נשמע כמו סלע מדבר לכל מי שזוכר את הסיפור שלו נגמר. These are big, strong hands, aren't they? אני קראתי רק את הספר. ספר אתה טוב. טוב, תל או מידה, תזרקי קדימה, בוא נראה מה קורה פה. אני רק רוצה להגיד שראיתי את הסרט שהייתי קטן, ראיתי אותו אני חושב איזה 3 פעמים ואז קראתי את הספר, וחשבתי לעצמי, לכל הרוחות איך הם לא יכניסו את המולטי-קולור דף. רגע, אז אתם שורט רסט של שעה? כן. אני אגיד, כל מה שאתם רואים זה את הראש של מידנייט מהרצפה? כאילו, פאסינג טרו? מידנייט, חכי לנו! את רואה משהו? רגע, מידנייט נכנסה את הדלת? כן. מידנייט פשוט נכנסה דרך מולט טרו דה סטון דור וכזה, אתה שומעת כאלה קרק! ואז כזה... אין דלת. ערן, יש לי שאלה. אני יותר חושב לעצמי שמידנייט השתמשת בארס אלמנטל לעבור דרך הדלת בארס גלייד ואז מתקלת חזרה וזה נראה בבירור, זאת אומרת דלת מאולתרת עם שכבה של אבן במקום דלת אבל נראה כמו דלת ויש בריח קטן שמחזיק דלת סגורה ואז מידנייט כזה ואז we can be more dramatic. לדעתי זה יותר בסגנון הזה, היא רואה את הבריח וכזה ואז מוציאה את הבריח של הציר במקום את הבריח של המנון.
מידנייט לא אמורה לראות כל מה שיש 60 פיט ממנה שנמצא על הקירות, על האדמה או על התקרה. אגב, שאלה... אתם לא רואים, אבל יואל יש אורה שהוא יכול לראות. מעניין. שאלה בנוגע לטרוגולדית, לא טרוגולדית. פוז, כן. איך קוראים לנתקים? רגע, פוז. פוז. עומד. כן, מה אמרת? בנוגע לנטיפים האלה שנופלים עליך, איך קוראים להם? פירסרס. פירסרס, כן. אם אני ברמה עקרונית עושה רדי אקשן לתקוף פירסר כשנופל עליי ואני ממשיך לזוז, יכול אמור להיות לתקוף אותו ברגע שהוא נופל עליי. נכון, הוא נופל עליך, יעשה את הדרופ אטאק שלו ואז תוכל להתקיף אותו. לא, למה שהוא יעשה את הדרופ שלו לפני שאני עושה עם... כי הטריגר שלך קורה אחרי שהפעולה נגמרת. לא נכון, הטריגר שלי קורה איך שהפעולה מתחילה, איך שאני רואה שהוא בא לתקיפול עליי. לא. למה? אתה יודע שבשנייה של נפילה אתה עובר 500 פיט? אבל, אוקיי. ברגע שהוא נופל עליך, הוא שם לפני שמספיק להגיב. חוץ מזה שהמכניקה אומרת ריאקשן אחרי שהפעולה קורית. שחר. הגעתי להבנה ממש חשובה. כן. אפרילי ברברית. נכון. כן. הרייג' הראשון שלה זה רייג'. אמרתי פה. הרייג' השני שלה זה רייג'. הרייג' האחד מעבר למה שיש לה זה צל. הבנתם? זה בעצם מה שקורה פה. היא הייתה פול אפ, הם בדיוק סיימו מנוחה ארוכה. נכון. זה חשוב לך? למה? טוב, כשמידנייט מגיעה לשם שוחה לקחת דרך האדמה, את מרגישה שני גופים בקצה התפיסה שלך, דרום מזרח, הם נראים, הם מרגישים לחוסים כאלה ככה עוברים מרגל לרגל. אוקיי. מידנייט עשה לכם עם היד כזה. סטופ. מי? יד יוצאת מהאדמה. כן, סטופ. מי? דיימינג. מידנייט, את יודעת שאת יכולה פשוט לדבר איתנו במחשבה, נכון? אתה רואה את הראש אצלי הרגעה וכזה? כן, אבל זה הרבה יותר דרמטי ממני. שיר אומרת בסדר. טלפתיה יותר מהירה ו... שיר אומרת בסדר, מתיישב פשוט ככה על הקיר. טוב, אנחנו פשוט מחכים. אני עובר לתוך הרצפה ומחפש את היצורים האלה. כשאתה מתקרב יותר, אז אתה מרגיש עוד כמה כאלו. אני יכול לספור אותם? שישה, שאתה שם לב. אוקיי. אני מחפש אותם ומנסה להוציא את הראש ולהסתכל איפה הם. אז אתה ככה נכנס לתוך הרצפה ואז רק מוציא כזה עין, כמו להסתכל ככה רק מעבר לפינה, רק מעבר לרצפה. אבל מהרצפה, כאילו. כן. הוא משהו צץ מהרצפה, כן. אוקיי, אז אני אשים אותך ככה, ואני אניח שהם עדיין לא רואים אותך. למה אני מתגלגל סטלף? בוא נראה אם אתה עובר את הפאסיב שלהם. למה, גלגל סטלף יתרון, כי אתה חלק מהאדמה. הפאסיב שלהם כל כך נמוך. יש לי סטלף? כן, יש לו סטלף! יש לו סטלף! מה? יש לו, הוא נראה כמו אדמה. לא, אין סיכוי שזה עובר, אבל גלגל קונסייב. קונסייב? כן. כי הם מסריחים. הם מאוד מסריחים. הם חסים פויזן. כן, אבל איך אלמנטל הוא לא אימיון לפויזן? כן, אני לא חושב ש... אימיוניטיז, פויזן. אוקיי, אתה מרים את הראש ורק קצת, גם נחיר אחד יצא החוצה וזה מסריח נורא, אבל יש לך גוף מאבן. אתה רואה פה את שני החברה האלה. אתה רואה... כאן את שני החברה האלה ופה את שני החברה האלה הם נראה כאילו הם מתחבאים להם מאחורי הזקיפים הגדולים עם הפנים שלהם לכיוון צפון, כאילו מצפים שהרעה תגיע ובוא נגיד שזה למרות זה קצה הגבול שלך עדיין פה אתה רואה עוד שלושה אוקיי
אני מחפש טונל שיביא אותי, יביא את האחרים לפה. כרגע עברת דרכו. יש טונל ממש לשם? כן, פה יכולת לראות גם דלת. אוקיי, אני עושה לאנשים כזה בואו ומפרק את הצירים של הדלת מהצד השני, אבל מוריד את זה בשקט. מידי, איזה יצורים יש שם? 1, 2, 3, ואז אתה רואה ייצור שאין לו עצמאות, עושה 6! מה קורה? איזה? מה זה 6? יש שם מישהו... אני יודעת אותם לחורות האלה מקודם, והם מתכוננים לקרב מהצד השני. הם מתכוננים לקרב, אוקיי. כן, הם כנראה יפתחו עלינו באש, אז תנו לי, אני עובד צהל. רגע, מידי. לכי תבדקי מול מי הם מתכוננים לקרב. אוקיי, אני הולך לדעת מי? בזמן שהיא הולכת, אני אומר לשיר, שיר, את יודעת, לא תקפתי הפעם בקרב הקודם את הטרול, כי את רצית לנסות לדבר איתם, ובסוף באתם ופשוט תקפתם אותם. אז קודם כל... את הטרול! אף פעם הוספחה החליט שצריך לתקוף את הטרול. רגע, מי נטולה צפונה? מי נטולה בתוך האדמה צפונה, כן. מדי פעם היא איזה עמוד עם הראש או מהרצפה. פה... אתה רואה שדה קרב. הרצפה מלאה בגופות של טרוגלודיטים ושל דראו, וכל אחד מהם עם בריכה קטנה של דם דביק ונרקב משלו. היצורים פה בשלבי ריקבון משתנים, ובבחינה מהירה אתה יכול לראות שהטרוגלודיטים חטפו כמה דקירות כלי נשק חודרים, והדראו נקראו מתפרים. ושיניים. חבר'ה, הם והדראו לא כל כך... חברים? אוקיי. אז אנחנו רוצים להיות נגד הדראו, נגד הטרוגלודיטים, נגד אף אחד, לחסד אמא שאנחנו לא נראה לך, צריכים לתפוס צד. אנחנו לא צריכים לתפוס צד, אני אפילו לא מבין מה אנחנו עושים כאן, כאילו אנחנו חוקרים, אבל... אנחנו מחפשים את המפלצת הגדולה. אנחנו מתעלמים או מחסלים את כולם? זה השאלה. בוא נדבר איתם, לא? זה לא קרב שלנו, אברוס, אני אומר בוא נדבר... לא, נדבר עם הטרוגלודיטים כדי שלא יתקפו את החבר'ה שיגיעו לפה. למי אכפת... רגע, איזה חבר'ה, שלנו? שלנו, מי עוד אכפת לי מאף? באופן עקרוני, אם אני מכירה כמה שזה והיא מסתכלת על הדראו ועל זה, הם התקפו את הכוח שהגיע בכל מקרה. לדראו עשינו הסכם. נכון. היא מסתכלת על הלטאות האלה בפרצוף של כאלה, waste of time to speak with these creatures. אוקיי, קודם כל לא עשינו עם הדראו הסכם, רק אמרנו להם שהם מגיעים לכאן. שום הסכם לא נכתב. לא, אין לי רפיס שהיא תאשר מעבר ושהיא מודעת. יאל, גלגל נייצ'ר. היא אמרה שהיא מודעת והיא נותנת להם לעבור. זה מה שאנחנו הבנו. אם היא לא מחליטה, אם היא מחליטה שלא, אוקיי, אנחנו נחזור ונטפל בה. Inspiration, אוקיי. סבבה. אתה יודע פחות או כל מה שיש לדעת על טרוגלודיטים? כזה, יש להם שפה משלהם שאף אחד לא מדבר חוץ מהם, הם נורא מסריחים, הם טובים מאוד בלהתחבא, לא כך טובים בלשים לב לדברים, והם די לטאות פשוטות ופרימיטיביות. אתם רוצים לפתוח מסע ומתן, להרוג אותם, או פשוט נתעלם מהם? לא, אתה די יודע שבלי טאנגס או משהו כזה, לא יהיה פה מסע ומתן. אוקיי. אני בעד להתעלם. רק רוצה להגיד ש... מידנייט מסתכלת על כל הגופות של אדם. שיר ממש תאהב את המקום הזה. היירו, אני מבין למה אתה אומר להתעלם, אבל זה כמו שאנחנו צריכים לדאוג שהאזור יהיה נקי לחבר'ה שלנו, והם לא נראה לי יהיו יותר מדי, אבל אם אתה חושב שאנחנו ממש צריכים לעזוב את זה עכשיו... לא, אפשר להרוג אותם אם אתה רוצה. כאילו, אני לא חווה מיוחד של זה, אבל... תראה, היצורים האלה כל כך חלשים שאפילו הכוח שלנו יוכל להרוג אותם. אני יודע, אבל אתה עוד שוב, כמה שיותר אנחנו מנקים יותר. רגע, היצורים האלה יודעים לטפס על קירות ולהגיע לתקרה? לא.
מיניין? לא. לא, אוקיי, אז בואו נהיה צמודים לתקרה על מדתים, נפציץ אותם מלמעלה, נחסל כל טרוגלדית שנראה, וזהו! אוקיי, אז אני... לא, השאלה הייתה אם להתחיל קרב או לא, זו הייתה השאלה. מיניין עושה סקירה במערה לראות אם יש ביצים, צאצאים, אם זה שבט, משהו שאולי מסמן ייצור תרבותי סיביליזציוני ברמה מינימלית כלשהי? שנייה. לא, מידנט יש לה אישו עם סלייברי, אבל היא לא תתקוף סיבילייז קריצ'רס. בלי סיבה. אני יודעת שהם לא סיבילייז. They are evil creatures, אוקיי? יש לשים את זה במקום, אבל... רגע, אתה אמור לראות את זה. נהיה. Update all tokens. הם מפיקים אור, אני יודע שהם עושים את זה. טוב, יכול להיות שבאמת הם יותר מדי מחוץ לטווחיה. השאלה היא לאן מידנט הולכת. בשביל לעשות את הבדיקה הזאת. בתוך החדר הזה פה, כאילו... היא משערת ש... פשוט הדרול 20 ברח לי למסך שלישי מחובה, אז שנייה. היא מחפשת פה בחדר שאנחנו כרגע נמצאים. אני מניח שאתה עושה את זה בתוך האדמה, ועם סטר של 21 הם לא ישימו לב, אז פשוט תגיד להם, אתה רוצה ללכת. אוקיי. פה אתה... רגע. יש עוד טרוגלודיטים מתחבאים מאחורי עמודים, כולם פונים לכיוון אותה יציאה. פה יש... זה לא קיר, זה מדרון. זה פשוט בגובה של איזה 20 פיט. ואתה רואה שזה בירידה לכיוון צפון. פה יש עוד איזשהו חדר, אתה מרגיש שם גם אנשים. להגדרות מסוימות של אנשים, ופה 20 פיט למעלה גם מרגיש תנועה. אוקיי, אני מציץ למעלה להסתכל בחדר. יש פה 7A, by the way. עכשיו הבנתי למה לא רואים אותם, כי הקיר הוא חד כיווני. כן. פה... כן, פה יש fire beetles. נראה שמישהו שם אחראי לשמור עליהם. אתה רואה טרוגלודיט עם מקל גדול ככה דוחף אותם מדי פעם פנימה שלא יברחו. ובוא נגיד שעברת על החדר פה, יש שם טרוגלודיטים במצב פחות טוב, שוכבים, פצועים, מחלימים. אוקיי, חבר'ה. רגע. פאר. כאן, אתה רוצה להמשיך עוד? כן. פה אתה מעיף רגע מבט, יש פה מה שנראה כמו זקיף. מה? בזמן הזה יצא לי להתעדכן עם שאר חברי הקבוצה על מה עבר עליהם, כדי שאני אוכל לדבר בתוך קונטקסט. אוקיי. יש פה מה שנראה כמו נטיף וזקיף מחוברים ביחד, בצורה שמאוד מזכירה את הלסטר. המון דברים על הרצפה שם, קקי של הטלפים, כל מיני קרביים ובוץ והכל ככה בערימה אחת גדולה ומסריחה. או מלמטה אתה רואה באמת סוג של בית ילדים, יש שני טרוגלודיטים גדולים ועוד הרבה קטנים שמסתובבים, זורקים אחד על השני דברים וכן הלאה. פה אתה רואה, יש טרוגלודית קצת יותר
יותר גדול ויותר מפואר כזה עם כל הסימנים השבטיים, ויש לו חרב מעץ חגורה לו לירך. ופה יש טרוגלודית גם פצוע שמדברים. ופה בהמשך יש מה שנראה כמו טרוגלודית עם זקנים. יושבים אחד סביב השני. People, this is a village. אמרנו שהדראו הולכים להילחם איתם בכל מקרה, נכון? כן. אני רק רוצה להגיד שאני לא מאוד התרשמתי מהכישורי לחימה של הדראו, אם הם בהתאם למה שראינו מזאת שהצלנו. הם יותר טובים מהם. אבל כן, אני מאמין שהם בכל מקרה יותר טובים מהם ושהם יהרגו אותם. ואם להגיד לכם את האמת, לא מאוד מלהיב אותי להרוג כפר שלהם, אבל החלטה שלכם. אני יודעת שאברוס לא אוהב חיסול של כפרים, לי אין בעיה, ואפשר שתאמר את הכפוסה לאט. לא, אני מניח שאתם שומרים על השקט שם בתוך המנהרה, ולכן כנראה שהם לא שמו לב להם. בתוך הראש. כן, אבל גם לוחים לאט, משתדרים לו לגרור אותם מדי ודברים כאלו. ולפי הידע של מדינת, היא גם יכולה לדעת שברגע שהדלת הזאת תיפתח, הם יחשיבו את זה כאיום, כהפתעה, ואי אפשר לדבר איתם. טוב, מילניים. חוזרים אמרת שהם סיביליציונים, הם יודעים גם לדבר באיזושהי שפה? לא, כאילו כן, אבל לא איתנו. אז אם אנחנו אומרים ללוחמים שמגיעים להביא את המגילה הנכונה, הם יכולים לדבר איתם במקום להילחם, לא? בגדול ספרתי משהו בסביבות ה-30-40 יום פה, נכון? משהו כזה, כן. אולי אפילו 50, אתה ספר את הילדים. כן. לא, לא ספר אותם. אנחנו יכולים לדווח שהם פה, ואם יחליטו שאנחנו צריכים לטייל את המקום, שהם יעשו את העבודה השחורה, זה לא שחק. כן, מה זה להרוג איזה 5-10 חיילים? זה לא הרבה. יש שם גם ילדים. לא, דיברתי על האנשים שלנו. כן, זה בדיוק הסיבה שחשבתי ש... כל עיר של 230-240 אלף, כן, אין שום סיכוי בכל מקרה. את הילדים אפשר לעשות ולגדל, ולנסות ללמד אותם שפה אחרת. שיר, אני מבקש ממך, זה שאת רוצה להיות אם זה נהדר, אבל אני לא בטוח ש... אלה יהיו הילדים המתאימים בשבילך. שיר? לא אצלי, מישהו למעלה. מידני בתור ארס אלמנטיאל בוקעת הראש של הבוקם יקיר, והיא כזה מסתכלת עליהם. יש אורקים, גובלינים, דראו, אלפס, טובים, רעים, גמדים רעים, גמדים טובים. אף אחד לא מתקרב לרשעות של בני האדם. אוקיי? הם חמודים מול הדבר הזה. את בני האדם עשו המשפחה שלי, אני מסכימה לגמרי. טוב, אז בואו נדון את זה שלנו מפלטת לצעות, חבר'ה. אבל בטח איזה אלף שירצה לגדל ילדים טרוגלודיטים קטנים. שיהיה בהצלחה, שיר. קדימה, קדימה. אוקיי, בסדר, נו, אוף. אני מרים את הדלת ומחזיר את הפין. כן, מין התחקה שכולם יעברו, ולא פשוט לוקחת את הדלת, את רואה שהדלת תכלס מסתובבת על ציר... על ציר מרכזים, ואת פשוט לוקחת אותה איתך, מנסה להחזיר את הציר למקום, ואני יכולה קצת מעקם את הציר חזרה למעלה כדי שיכנס למעלה, וסוגר את הדלת ושם את הבריח, וזה, כן, זה נראה טוב, ואז עושה earth glide, אני מניח מסביב כדי להסתכל על זה, וזה נראה עקום, וחלק מהקיר שבור, וכזה, yeah, no one loves. טוב, אז אני מניחה שנחפש למטה? כאן, בואו אחריי, בואו נחפש מימין. אבל מלודי אמרה לי שהמורה הזו חסומה לגמרי ואין שום דרך, נשאר לנו רק למטה לרדת. כל המקומות האלה, כי אני רואה כאן אחד למטה כאן, אחד שם. אני עושה, שמידי תוברת עושה לצל כזה על הראש כזה, אתה קטן עכשיו. כן, תראה, זה חזר לי מכל.
היא תופסת לך באצבע ועושה לך ככה, אתה עדיין חלש. רגע, המצלמה שלך קפואה שוב. רגע, אני אצלם את זה. מה שאמרתי, הנה אני אעשה לכם בבקשה שנייה. סבבה. אוקיי. כשאתה עושה, כשמידנייט עושה לצל ככה על הראש, צל תופס לה את האצבע, עושה לה ככה, וכשמידנייט עושה אאו, הוא אומר, אתה עדיין חלשה. סטרים סטרים זה לא הולך ברגל. לא, אני לא סטרים. זה נייצ'ר? עשית נייצ'ר. לא, אני לא עשיתי... לא, זה גלגולים ישנים. לא, זה גלגול ישן. סבבה, בסדר. כן, בואו לקו. בואו נמשיך. לשם, לכיוון השני, מה אתם עושים? היה יצור, כן. זה הצעדים שמצאנו מקודם. מידנייט, בואי. אני... אנחנו חושבים שזה הצפונה, ופה, הנה. בואו נמצא. אז זה אומר שאנחנו עכשיו הולכים לפה, ו... מולה? ויורדים למטה, או ממשיכים לכאן. אפשר לשמאלה, לא? איפה אתם? רגע, רגע, עצרו שיר ואבו עשקו רגע, תנו לאנשים להשיג אתכם. כן. סטיק בו דה פארטי. כן, לא הבנתי למה, כאילו, שיר ממשיכה, אבל היא כזה... ישר למטה, ישר למטה, ישר למטה. אנחנו פה. ערן, אני משער שעכשיו, בצורה הזאת אני כן מזהה את הנטיפים האלה? אם הם נושמים או משהו, הוא אמור להרגיש נשימות, לא? זהו, שאיך אני מפרש את טרמור סנס, כל מה שאני חושב על טרמור סנס, אני חושב על טרמורס. או על... עצרו רגע. או על... איך כל הקורא למסרד הישן הזה? סליפרס, אחד מאחר או משהו כזה. כל עוד אתה עומד ולא זז, ואפילו מצמצם את הנשימות שלך, טרמור סנס לא תפס אותך. אני... עדיין הייתי מבקש איזה פרספשן צ'ק לנשימות וכאלה. במיוחד, זהו, במיוחד עם פירסר, זה דברים כאלו שנשארים מושנלס? לא. אוקיי, אז... אני עובר דרך התקרה עד אני אגיע רחוק לעבור רק דרך אבן, אז בשלב מסוים פשוט פוגע בדברים שהם לא תקרה, כאילו, כן, אתה רוצה לעשות? סוויפינג. רגע, שחר, ערן אמר לעצור. אוקיי, שחר, עצור. שחר, שחר. לא, כבר התקדמת כבר, אז... אוי, אז אני חוזר לשם. אתה כאן כשחץ פשוט נורא מלמעלה, עובר לך מול הפרצוף, פוגע ברצפה, ואתה לא באמת קולט את זה בשנייה כזה של... זז לאחור, אבל אתה רואה שהחץ עבר, לא התכוונו לפגוע בך, זה היה אזהרה, אתה רואה מעליך דבוק לקיר, לטעה ענקית, עם דראו רחוב עליה, חגור טוב טוב כדי שלא ייפול, והוא מכוון אליך את הרובה קשת שלו ואומר באלפית אני חושב, אולי אתה תבין את זה. אני לא חושב שאתה הולך. שיר, הוא מדבר בשפה מוזרה, דברי איתו, תראי לו את הדבר של הדראו. שעושה דשי במטטה לפה עם השרשרת, שרשרת, אם את הילה לייטה לשרשרת ממש, בדרך, שרשרת. וכשאת מתקרבת לשם, אז מכאן מגיח עוד אחד גם, פשוט ככה לטעה על הקיר והוא ככה מכוון, כל הם בוחרים על מי לכוון את הקשת. צל רוצה, כאילו בזמן השיחה, לעמוד פוך על התקרה עם יד מושטת למטה, אוקיי? ומה שאף אחד לא שם לב זה שבתוך היד יש לו את הפורטבול, את האימובבול רוד, הוא פשוט עומד על יד אחת כזה, גם אני יכול לעמוד על התקרה. אז ככה, הוא מסתכל עליך מוזר. והדרא אומר באלפית שוב, אתם הלכתם רחוק מהמקום שלכם, לא? מה? בזמן את מגדירה המקום שלנו. לא מתחת האדמה, זה מה שבטוח. עבר עושה. איפה היה הכפר שלך? מעל האדמה או מתחת? מכירה, כן, לא היה מעל האדמה. אני מנסה לחשוב על אזור. את מכירה את השאדו קניון? לא הלכתי לשם, אבל רציתי לטייל. כן. מקום מאוד יפה לדעתי. בעיקר באביב. בעונה הזאת שלך. באביב, בשאדו. מה מבין לעשות? אם אתם מסתכלים על הדראו, על התקרה,
עמוד מדבר אליכם, ואתם רואים מהקיר מעליו, תקרא עליו, יוצא ראש, ומסתכל עליו מלמוד. קיירו פשוט כזה. אז כאן. כן. בכל מקרה, אנחנו חברים של ניזנה, אתה רואה את השרשרת? ברגע שאתה אומר את השם הזה כזה, ניזנה, היא ירדה נמוך הפעם, לא? תקשיב, החתולה הצילה לה את החיים, וזה צחיק מאוד את האלפים בכניסה. אני מושג מה מדברת, אבל בסדר, מה אתם עושים פה? אתה מצביע על החתולה שהיא יוצאת עכשיו מתוך הפקירה? כן, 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 החתולה הצילה את החיים, היא מצביעה על הערף אלמנטו שיוצא לו בהקיר. דרך אגב, אלו שתי נשים, אלו שני דראולית ווריור. אוזניים חתוליות. אז בעיקרון, קיבלנו אישור מהכהנת שלכם להמשיך לרדת למטה, אבל אמרו לנו בכניסה שאם נראה דראו אחרים נוכל לעזור להם בקרב אם בא לנו, אני לא יודעת, ופשוט אתם פה בדרך, אז... אתם רוצים ללכת לחזית? אנחנו רוצים לרדת למטה. או למצוא את הייצור הענקי של האזור הזה. ללכת למצוא עוד את התלמידים של אליסטר, אספתי בינתיים שני ראשים שלהם. אתה רואה אותו ככה, אני לא משנה מתחבור כזה, בוגלס דה מיינד. וואט? אני ממישור אחר, בסדר, מזמנים מפלצות ממישורים תמיד. שיר, תפסיקי להראות לאנשים את הראשים המעוותים והמגילים שלך, כאילו תתנהגי בתור בן אדם נורמלי שם שינוי. קיירו, גם ככה לא מתייחסים אלינו כאילו אנחנו שווים משהו, זה בסדר. אם אתם רוצים להצטרף לחזית, אז אנחנו המשמר האחורי. אנחנו פה כדי לוודא שאף אחד לא חומק מאחורה. החזית נמצאת צפונה מכאן. חזית אל מול מה? מול בית פרס הנוראי. הדוחה. בית פרס? פרס. האלפים דוברים אלפית, גם האסימורד לדבר אלפית. כן, האסימורד, העבד של אלפית. מה הגזע של בית פרט? הם דראו כמובן. הבנתי. אז אנחנו מדברים פה על מלחמות דראו על דראו. כן. אני עושה לה ככה, מאחורה. בשלב הזה הם כבר, ברגע שהם הראו את ה... ברגע ששיר הראתה את הסמל והתחילה להסביר, אז הם קיפלו את הרובי קשת והתחילו לחזור לשים אותם, ומין עושה לה כזה, והיא... נו, אמרתי לכם, החתולה שהצילה את ניזנה. זה לא נראה כמו חתולה. יש למידנייט פיצ'רס חתוליים בתור אלמנטל? לא. תאמין לי שהיא חתולה. אל תקירו הפורט. צל רוצה לשאול את הליזרד ריידר. הבנתי שיש מפלצת גדולה ונוראית בקומה הזאת? כן, אם אתם רואים, אם אתם שומעים הרבה צעדים מהירים וחזקים, אם אתם רואים מבזקי חשמל, תלכו לכיוון אחר. רגע, אבל... כבר היה כבר כמה כאלה. המשפלצת הזאת שייכת לכם, או שאפשר לחסל אותה? יכולה לנסות. את יכולה לומר לי איפה היא נמצאת? כן, איפה היא? בכל מיני מקומות, אני מתחבט פה איפה כן. בעיקר, בעיקר כשרואים אותה אנחנו הולכים לכיוון אחר. איפה ראיתם אותה? בעיקר אתם לא הולכים. איפה בעיקר אתם מסתובבים והולכים לכיוון אחר? אנחנו משתדלים לא ללכת יותר רחוק מהקו של... בעיקרון אנחנו פה כדי לשמור על הכניסה האחורית. לעצור את התקדמות של בית פרס. איפה בית פרס נמצא? קומה אחת מתחת. קומה מתחת. זה נראה לי החבר'ה שלה... אז אנחנו כן צריכים להגיע לחזית. אוקיי. אני רוצה לוודא שאני לא מדבר שטויות. חשבתי שזה היה קומה 14. כן, הם קומה מתחת. אוקיי, אז אוקיי. והחזית נמצאת דרומה, צפונה, מזרחה? צפונה מכאן בערך. צפונה? כן. איפה שה... מה לכוון אותנו?
היא פשוט ככה מצביע. אוקיי. השאלה... אם מצליח ככה או ככה? יותר לכיוון הזה. זה כזה, פשוט קחו פה את המנהרה שמאלה ותעקבו אחרי קולות המהומה. אוקיי. וזה אותו הכיוון שבו לאחרונה צפיתם או שמעתם את הצעדים המהירים? אני לא ראיתי אותו בזמן האחרון. אוקיי, אז... ואתה, אני פונה לשני. שתי אנשים. רק באנו לפה הבוקר. אוקיי, אז אכפת לכם אם נלך טיפה דרומה לחפש אותה? יופי, אונגול. לפני שאנחנו הולכים, טוב, עוד משהו קטן, שתהיו מוכנים. קבוצה קטנה, את יודעת, כמה אלפי אנשים באים והולכים לעבור פה. אלפי? אז לא, אל תראו עליהם, כי חבל. כי חבל, כן. אתם נראים אחלה. לא בא לנו... והכהנת אישרה את זה. הכהנת אישרה הכל. יש לנו את זה בכתב. הם מסתכלות אחת על השנייה, ואתם יכולים לראות את המחשבות בראש שלהם. שתי דראו על שתי לטאות לא יעצרו מפולת של הפתקנים. הכהנים למעלה כנראה כן. אז בכל מקרה, הכהנת דרשה שנחסל את מוירן בשביל זה. אז כן. הייתם את מוירל? כן. כן, למה נראה לך יש את הראש שלו? ייאח. אוקיי. אני חושב שאת צריכה קצת לנקות את הדם, כי כאילו זה לא הכי ברור. כאילו גם העובדה שהוא קצת חצוי בהם זה קצת מקשה לבזהות את מוירל, אני לא אשקר. זה ממש מעצבן. כבר איפה שקיירו נמצא, הוא יכול לשים לב שמה שנמצא מעבר מאוד מאוד ריחני ולא בצורה טובה. המערה הזאת היא בגובה של 20 פיט והרצפה פה מזוהמת בבוץ ושמנים וכל מיני גו וקקי and all the good stuff. שיר, איפה שהיינו היה מלא גופות של דראו, כנראה יש להם מלא חצים. אני לא יכולה להביא חצים דרך קיר. תכניסי אותה בתוך הפה. יש לך פה? זה לא עובד ככה. את יכולה לקחת את הכל? לא, היא לא יכולה לקחת את הכלום. כלום. לא צורה לך, על כל חצי שעה לקחת את הציון. אז רגע, אז מידנייט, היום בערב נלך לשם ליד, תגידי לי לאיזה כיוון ללכת ואני אשתגר לשם ואני אסוף את הכל ואחסוף. אוקיי. ביום אנחנו עדיין להיות עדיין באזור הבוקר. כן, אנחנו בוקר צהריים. אז רק איך קוראים לכם למקרה וישאלו אותנו עם מי דיברנו? השמאלית אומרת השם שלי אקורה והשמאלית אומרת דנה פייק. דנה פייק, אני אוהב את זה יותר, אני קורא לה דנה פייק. אני שמעתי אקורה ואני מדמיין קורת בניין. אקורה ודנה פיי. כן. מה לטוב ולפיי, כאילו הם לא... זה באמת דנה פיי, אבל אני אוהב יותר את דנה פייק. טוב, אתם באים או שאנחנו נשארים כאן... לא, לא, אנחנו באים, אנחנו מעדכנים את המידע של הדמויות החדשות בפתקים שלנו. תן לנו רגע לרשום. לרשום? זה לא כאילו, השמות שלהם הוגרלו כרגע באיזשהו name generator ויותר לא ישים שם. לא, למה למה כבר? עוד שלושה מפגשים שיגיד לך, מי הביא אותך לפה? ויגיד, זה הדנה פייק. יש לנו כבר שם, יש לנו את ניזנה, מה אנחנו צריכים יותר מזה? כמה אנשים יצטרכו יותר? לכאן. יש כאן? Secret passages. אנחנו הולכים דרומה. אתה לא מוצא פה. דרומה? כי... יש לכם פה דרומה, פה יש לכם דרומה או צפונה. פה יש לכם דרום או צפונה, פה יש לכם אפילו שני דרום אם אתם רוצים. אני אומר לזכור צפונה. כן, אבל יואל, צפונה זה איפה ש... המשך. כן, כנראה לא נמצא שם את המפלצת הגדולה שתסכן את הצבא. טוב. את תראי אותה יותר טוב מכולנו, על מה את מדברת? מידנייט, המערות שלנו מתחברות או שהן נהיה? לא, הן לא מתחברות. הן לא הולכים מידנייט. שאומרים לדרומה היא פשוט נעלמת מתחת לרצפה. אוקיי, עצרו. שם איפה שאתם נכנסים אתם כבר
אוקיי. כשמידנייט, מידנייט משיכה קדימה והיא עם הראש מחוץ לאדמה? מדי פעם היא מבצבצת, להסתכל וחוזרת, אבל כן. אוקיי, אז באיזשהו שלב היא ככה עולה, מסתכלת, ואז יורדת, מפתיחה במנהרה, ואז עולה, וכשהיא עולה, אז פשוט הר קטן נוצר איפה שהיא עולה, ונופל מהראש שלה, ואתם רואים שהרצפה פה מלאה בעצמות וגולגלות, והכל ככה שבור ומרוסק, ובכל מיני חלקים, זה כבר גם, חלקית גם דחוס לתוך האדמה. ופה בחדר הזה אתם רואים המון המון ניצבים ונטיפים שנותנים למערה הזאת מראה של פה מלא שיניים. גולגלות, הולך להיות אקשן. וכן, כל הרצפה פה דחוסה ומאוחה עם עשרות מאות עצמות. אבאוס, דטקט מג'יק. טוב. אתם שומעים בהרות של מידנייט, דייב, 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 והפריסקופ יורד. ורן, אני עכשיו... אתה הולך על התקרה. לא, לא, לא. אני לך ליפה. רגע, כולם פה? אוקיי. רן, אני עושה רדי אקשן עכשיו כל פעם שאני עולה. תפסיקו לעמוד אחד על השני. אז צל הולך ו... צל הולך ומתחמק, וקיירו מה מכין? אלדריץ' בלאסט, ברגע שהוא רואה מפלצת. אוקיי. שיר מתקרבת לפה ואומרת, מידנייט, אברוס, מה נראה לכם אכל את היצורים, את הגופות האלה? שיר, אני עסוק פה עם הספר. סליחה, סליחה. תעזבי אותי בינתיים. מידנייט, מה אחר? קיירו, אל תדאג, אני כנראה אביא את זה אלינו. אני ממליצה לך להיות מאחוריי. כולם ממליצים לי להיות מאחורה, אני לא כזה חלש ושובר כמו שאתם חושבים. אחרי 10 דקות? כן, כשמינט עוברת ככה דרך הרצפה ומדי פעם גם יוצאת, אז כל פעם שהיא עוברת דרך עם רק עם ראש למעלה או יוצאת החוצה, זה מין כזה אני חושב שאנחנו עומדים להתקל ביצור הזה, אני כבר אטיל על עצמי freedom of movement ואת הקסם השני שלי, שזה... לא, אתה עושה freedom of movement מקודם, או ש... מה? רגע, עצור שנייה, עצור שנייה. אוקיי. סבבה, תמשיך. אוקיי, אני מחכה שאברוס יוטיל את ה... 10 דקות. כן, אז אני מבצבץ למסדרונות האלה, אבל לא יותר מתקדם יותר מדי. מה אברוס מנסה להטיל? דטקט מג'יק. לחפצים קסומים יש את הנטייה לשרוד מערכות טיפול. עצמות ובשר. ערן, את ההקלה של הארמור פגטיס שיר בעיקרון עושה אחרי שאברוס מסיים להטיל, אבל... אוקיי. ואני לא באמת רוצה, זה טעות, אני לא רוצה לבזבז את ה-15 טמפורים, אני אעשה את זה אחר כך. אבל אני כן אטיל את ה-Freedom of Movement. לאן אתם חושבים שאנחנו צריכים לזוז? דרומה, מזרום המזרחה, דרום המערבה? מי שטוב פה בלעקוב עקבות? מידנייט. נתחלתי בתוך העקבות. אין פה עקבות. פלוס 15 סורווייבר. מידנייט. יש פה עקבות עוד. את יכולה להסתכל דרך הקיר לצד השני שהיה למטה, לראות אם יש שם משהו מעניין בזמן שהוא מטיל את הלחש? איראן? הייתה שם גם הערה. אני רוצה לחפש עקבות, ואני טועה אם לעשות את זה באדוונטג' בגלל הזכוכית מגדלת. אתה יכול לגלגל את זה באדוונטג', חכה רגע. אוקיי, לאן שמינות הולכת, היא רואה מראה מוכר של קשת אבן טבועה בתוך הקיר. ותופסת את החלק האחורי של הקיר, מערה של גובה הסופית, ורואה שעל האבן שפה, לא אבן שפה, אבן, איך קוראים לה? קיסטון, שכחתי. אבן ראשה. אבן ראשה, נקרא לזה ככה. נראה כאילו יש יד שמחזיקה לפיד בוער, אבל בראש שלו. אוקיי.
למה הכוונה בראש שלו? כתוב גם השביעיל 29, אז אני משער שזה היום הולדת של הקיסט. גאד, דמת. זה אמור להיות בג'יימלר. חבר'ה, יש פה... אבל אני חושב שאני אתן לך את זה, כי מכיוון שזה מוביל לקומה 7, מן את כבר ראתה הצד השני של השער הזה. קומה 7? זה לא הבית שלי, קומה 7? אוקיי, אבל זה לא של עתירה, זה מקום אחר בקומה 7. לא, זה בתוך עתירה. בתוך עתירה לא מביאה ל... למד. היינו כמה שערים בעתירה, לא? היו כמה מהם, היו איזה ארבעה אני חושב. אני יודע איך פותחים את זה בגלל שאני תושב טירה? לא. You still have to do the work. ערן, תן לנו פה לפיד בצד הלא נכון. וכאילו שורף את היד שלו? הלפיד דולק? ערן? כן, נראה כאילו הלפיד דולק ומחזיקה אותו בראש שלו. Burning hand. אתם יש את הקסם Burning Hands? לא, הידיים שלי בסדר. אלם, אתה זוכר אם אתה טעית על תפעול? אני זוכר, כן, שאחרי שנראה לטרול שאמרנו שאנחנו הולכים לחפש את המפלצת ובסוף המיליה שלנו מתו, אז הלכנו לכיוון נפות. מה אתה מחפש? נכון. מה אתה מחפש? זה כנראה כבר עבר. אני מחפש... חדרים סודיים, סימנים של רגליים על הרצפה. לא. Anything interesting? אין. סימנים של רגליים על התקרה. זה אתה רואה. זה אני רואה, סימנים של רגליים. רגליים על התקרה. All over the fucking place. Going everywhere. מידנייט עושה מין יד כזה שעוברת לתוך התקרה ומוציאה יד שאתה יכול להחזיק. אתה רוצה. אני אקפוץ למעלה ואשתמש ב-immovable rod. אני רוצה לומר שהיד בתקרה... אני יכול לנסות להבין לאן זה הולך? כן, זה all over the fucking place, אז אני לא אצליח לזהות שום דבר. למה? אולי אם תזרוק מספיק עבור. אוקיי. תוכל לזהות מהישן, מהחדש. אגב, אני מזכיר לכם שבגלל שעשינו short rest, מי שאיבד אותם יש לו עכשיו 9 temporary points. כן? רגע, גם אני עכשיו? כן. איזה יופי, כאילו... בול? אני משאר שעברו 10 דקות, כי אם לא... ברגע שתסיימו ושרוצים לעשות כרגע, נעבור את ה-10 דקות. אוקיי, בוא נעביר את זה. אני לא אתם פעם רופא בטיסים יש את ה... בוא נפעיל אברוס איזושהי הילה נחמדה שתראה לו כמה הוא מסוגל להבחין. בטווח הזה אתה לא קולט שום דבר קסום מעבר למה שעליכם. אם אתם רוצים להסתכל על השער קודם, הוא דרום מזרח. לא בינתיים, לא דחוף לי. אוקיי. כי אני משערת שאם יהיה הרפתקנים שנסו לברוח לשער, זה בדיוק איפה שהם לא הצליחו להגיע, זה יהיה שם. אני כן אעיף מבט על השער. רגע, מה הבונוס קריזמה של קיירו? הקריזמה שלו זה פלוס 4. אוקיי. קיירו, אני ממליצה לך להביא למידנייט להתקדם ראשונה, כי תרגיש את היצור. מידנייט ממשיכה דרך התקרה? אני... מידנייט הוא מין סוג של ספירלה כזה, עוברת רצפה, תקרה, רצפה, תקרה, רצפה. זה עובד רק במערות. כן. שיר, קצת קשה לעקוב אחרי ההתקדמות של מידנייט שהיא מתקדמת ברצפה. מה? ראש. ראש עשה מהקיר, מה אמרת? מידנייט אפשר להמשיך או לא? היא אפילו לא יודעת איפה אני כשהיא ברצפה, כי אני באוויר. אוקיי, אז כשיוצאת מהמנהרה הזאת, היא נמצאת בתקרה או ברצפה? ברצפה. אוקיי. במנהרה הזאת, אתם רואים, דבר ראשון, היא צרה ומאוד גבוהה, היא 50 פיט בגובה. וגם פה יש פשוט המון המון נטיפים וזקיפים שנראים כמו שיניים. היא עושה כזה, אתה רואה יד שיוצאת מהרצפה וכזה?
one second. אני מוציא, מתבצבץ, מוציא את הראש, מסתכל למעלה. לאן למעלה? למעלה, פשוט למעלה. לתקרה. No, you don't see anything. מידנייט, יש לי בעיה עקרונית עם מה שאתה עושה עכשיו. כי זה לא מסמן לי one second, זה מסמן לי כלפי מעלה, אבל אם אתה לתקרה ואת עושה את זה, אני בטוח שאת מצביעה לי למטה, שלא לדבר על weight, שזה קצת תלוי לאיזה כיוון את מסובבת את היד. אני לא מצליח להבין מה את רוצה מהחיים שלי כשאתה לתקרה. אוקיי, אני נכנס לתוך הרצפה, יוצא בתקרה מעל צל, ופשוט נותן לו אבן בראש כזה, פיינג, נודיק. דודג' גרב, את המונג. אני תופס אבן ומקבצ'ט אותה עם הסטרינג. אני לא ראיתי את זה, הלכתי משם. ילדים, ילדים, כולכם כאן ילדים. אני עולה דרך הקיר לתקרה ומתחיל לחפש בתקרה, כי אני משער שהוא מנסה לעשות אמבושים דרך התקרה. מידנייט, אני גם מסתכלת על התקרה מהצד השני לוודא שהוא לא בא אלינו, כי ראיתי המשך למערה. אני ירדתי דרומה. אני הולך עם מידנייט. עצרו? שיר גם מסתכלת על התקרה. אני וסניק. עצרנו. במערה הזאת היא גם, היא יחסית צרה וארוכה, מתפתלת, יש פה יותר זקיפים גדולים, ופה בפינה אתם רואים מה שנראה כמו גופה. אוקיי. אוקיי, יש פה מלא גופות, מה מיוחד בערן? לא, זה היא גופה שעדיין לא נטחנה לאבק. ואתם רואים שהיא קצת חצי שפוכה על הנטיף פה, וזה נראה כמו דראו. חצי התחתון שלו לא שם, והחזה שלו נראה כאילו משהו גדול וכבד פשוט מאח אותו. אוקיי, תגיד אם אתה אפשר להמשיך לזה. טוב, אני משער שפה אין כלום, כי לא תקף אותנו כלום. שיר הולכת לבדוק את הכל, שום דבר קסום, נכון? מי נתקע רגע לתקרה? לא, אתה לא רואה שום דבר קסום. ושיר מנסה לראות אם יש לו חצים מורלים. בולץ. גלגל אחד תקופה בפלוס 2. לוטינג, לוטינג, לוטינג. ושיר נשארו שני חצים כאלה, היא רצה את זה. You find six of them. זה הדראו פויזן הרגיל, נכון? עצור. כן, זה הרגיל. כשמידנייט שם, אז היא פתאום רואה הבזק מאחורי מאחורי הנטיף הצפוני ממנה, ומאחורי הדבר הזה פשוט בא, הולך על התקרה, יצור, בוא נתן לכם את ההנדות שלו, כי הוא מגניב. ביי משהו? ביי בלייד? ביי. הדבר הזה, והוא פשוט ככה, ואתם רואים שיש עליו רונות על כל הגוף שלו, לכל אורכו, וככה זוהרות ומבזיקות מדי פעם, והוא פותח את הפה שלו ואתם רואים משהו שנראה כמו שמש קטנה בתוך הפה שלו. הוא פוער את הפה וצורח עליכם, ואנחנו נגלגל יוזמה פעם הבאה. היי, למה פעם הבאה? לא אמרנו עד 11? כן, אנחנו לא נסיים את זה בשלושת רבע שעה. אז כן, נספיק חצי מהקרב, כן, יש זה הרבה זמן להספיק קרב. אתם רוצים לעשות את זה עכשיו? גם אם נעצור באמצע? כן! כן! למה לא? אני אוהב בעירים, אני תמיד אוהב לזרוק בעירים על הסכנים שלי מטיס. אוקיי, יאללה. יאללה, רול פור אינישיטיב, גייז. סקור, זה לא כאילו. שחר, זה לא כאילו, זה בעיר. זה בדיחה שהייני הייתי צריך לספר. אבל אפילו אני לא עשיתי את זה. מה, רק 21? טוב, נו. יש לי את הלחש הזה שכחתי. וואו, גלגול נמוך. נו, סבבה, דן, סבבה. נביא לך את זה לכיף. ובתור ה... למה באמת? קיירו קולט את זה לפני, אז מה קיירו עושה? אוקיי,
קייר קולט שיש משהו למרות שהוא עדיין לא רואה אותו. כן, אתה שומע את כשהוא מתחיל לזוז. אוקיי, אז אני אזוז 10 פיט ימין הרי בשביל לראות אותו קודם כל. אגב, אוקיי, אני אומר אולי אני רואה אותו. רגע, אני אוריד את זה של ה-20 כי אין לי את זה בסוף, כי לא הטלתי את זה. אוקיי, אני רואה אותו ואני אומר, אני אומר כזה במחשבה, מישהו יודע כמה היצור הזה חכם? אברוס, this thing is magic as fuck. אוקיי, אז דבר ראשון, אנחנו קוראים את It's Magic Fuck, ומה אני יודע על בהירים? מה אתה יודע על בהירים? כי זה יצור אסור? כן, גלגל ארקנה. האמת אני גם יכול, והאם זה קשור למישורים? לא. זה לא קשור למישורים. לא. אוקיי, אני אבזבז על זה אינספיריישן. אוקיי. אבל יש לי פרופיט על זה בארקנה. אני האלמנטל המדויק הלא נכון להתמודד עם יצור כזה. נכון. למה, איזה צריך? זה ידוע שחשמל מנצח אדמה. הוא סנדר ואלקטריסיטי, יש לי אונביליטי לסנדר ו... אני אלמנט על המושלם ללא להילחם עם היצור הזה. אוקיי, אז אני צריך לראות לך אם אתה יודע עליו ואם יש לו אימיוניטיס. אתה יודע עליו שהוא באמת, הוא טורף בדרך כלל, איפה שאתה מוצא בהיר הוא האייפקס פרדיטור. הוא בדרך כלל נייטיב למערות ודברים תת-קרקעיים. הוא אוהב מערות והוא אוהב באמת להפתיע ולקפוץ ולטרוף. הוא יציר של הסטורם ג'יינטס, עקרון הסטורם ג'יינטס עשו את הדברים האלו במלחמה נגד הדרקונים, ולכן לכן בהירים בדרך כלל הם אנטי דרקונים. אתה יודע שבהירים בדרך כלל די מהירים, מטפסים על כל דבר ונוטים, הטכניקה הסטנדרטית שלהם זה לתפוס מישהו, לחנוק אותו, לאכול אותו ולבלוע אותו. אוקיי. האם אתה מודע אבל להם יש להם אימיוניטיס, איזשהם קונדישן, או שאתה לא מודע לזה? אתה לא יודע זה. לא. למרות שאני יודע שהם עושים על ידי הסטורם ג'יינטס, אחד ועוד אחד. כן, אז כאילו... אתה יכול להניח משהו שאתה רוצה להניח. כן, שכחתי גם את זה. תוסיף את זה. אוקיי, טוב, אני אנסה קודם כל ללכת על הקלאסי, ואם לא, אז אני אנסה משהו חדש. אוקיי, אני אנסה זה... To hold him in his place! No! Yes! I can't believe it! Believe it! I won't believe it! Believe it! He likes it! זה דרגה 5 אתה מתיר, זה נכון? אמת! רגע! מה? לא, איך אגב, איזה קסם זוהר ממנו? רק שאני אדע? אילה? לא, רק רציתי לבדוק המריחק שלי ממנו שהוא לא ממקיד. הדרך כלל שאני יכול לתאר את זה, זה יותר מדי. הוא זוהר יותר מדי בקסם. Just so you know. אתה מטיל את הלחש, והוא פשוט מסתכל לכיוונך ואתה רואה את הרונה שלו. ורק שאתה רואה את כל זרגילים שלך נסגרים נגדו, הוא פשוט מנדף אותם. האם אני מבין מה קרה כאן? האם הוא עשה קאונטר ספל או שזה אימיוניטי לקסם? זה גלגל ארקנה. אני גלגל ארקנה. ממש, זה כאילו הוא ידע את זה. אין לך מושג, הוא ביטל לך את הקסם. טוב, בסדר, אז אני פשוט... תרחק קצת לכאן, אני אגיד, אני עוד אחזור. פן סטאפ. מידנייט נכנסת לתוך הסלע. רגע, לפני קודם, לפני זה? מידנייט, גלגלי 1 קוף 3. 2-3. לא, סליחה, אנחנו עדיין בסופרייז ראונד. בהיר. אנחנו בסופרייז? היא לא ראתה אותו עם טרמוסים? אני רואה אותו מתקרב. כן, הוא משהו, הוא התחבא והוא גלגל קריטי. בדבר הראשון שהוא יעשה זה הוא ינסה לתפוס את מידנייט. הוא ינסה לתפוס מה בדיוק של מידנייט? הוא ינסה לתפוס אותה.
למה אתה מגלגל GM? אתה לא מגלגל GM. איזה חלק? מידה איתו בתקרה? מידה כן. בתוך התקרה. נכון, בתוך התקרה. בתוך התקרה! אוקיי, אז הוא ינוע לכיוונך ונסה לנשוך לך את הראש. אני לא אומר איך איזה חצי שלושת רבי קאבר, אירן. כן, שלושת רבי קאבר אני אקבר. אוקיי, 17 פלוס מה שצריך. 5, 22, 23 עבר הזה. כן. 29 דמג' פייסינג. לא מעניין אותי כל כך. הטק של לייטינג הוא קצת יותר בעייתי. והוא, לא רק זה, הוא נותן ביס והוא מחזיק. ואז הוא מנסה לחפור אותך החוצה מהתקרה. הפירסינג שלו מוגדר מג'יקל? לא. לא. אז, רגע, שנייה. ראשון ב-14 ועוד 18. שזה 19 פלוס 18, שזה יוצא לך 32. המתקפה השנייה זה 7 ועוד 24, שזה עוד 31. חטפת 63. ה-18 לא פוגע. לא, לא, התעלמתי מה-18. זה 63 כי יש לך vulnerability ללייטנינג אמרת. לא, יש Thunder. Thunder! Thunder, לא לייטנינג. אז זה... Thunder. Feel the Thunder. 23 ועוד 19, זה יוצא לך 42. 42, אוקיי. וזה היה תורו. תור קיירו. אוקיי, קיירו מתעצבן שזה לא עבד, אומר טוב, יש רגע, לי... רגע, הורדת את ה-HP כי אני לא רואה את השינוי. שנייה. טוב, קיירו מתעצבן, הוא חוזר לכאן, אומר טוב, בואו נעשה טריק חדש שלמדתי, וקיירו מטיל עליו, מטיל עליו את זה, עין הרע. עין הרע. אוקיי, דבר ראשון, wisdom save or be affected. נכון. איזה הוא צריך לבחור את האפקט? נכון. 23. וואו, יש לו advantage על זה. בסדר, אבל רק פלוס 3, מה אכפת לך? מה? יש לו אבל רק פלוס 3. אתה תצליח בעתיד. זה היה לחס 6 היחיד שלי, מה זה בעתיד? סתם מעניין אותי, מה היית בוחר? נכון, האמת, אני יכול לעשות את זה 10 ראונדינג? One creature of your choice. On each of your turns until the spell ends, you may use your action to target another creature but can't target a creature again if it has succeeded on a saving throw against this casting of eyebite. אז זה לא עוזר לי. לא עוזר. קודם ביין! אני הייתי בוחר... אני הייתי בוחר סיכן. שיהיה לו דיסאדוונטג' על התקפות. אוקיי. עוד משהו? כן, טוב, אני רואה שמין ההיסטות נפגעה, אז בונוס אקשן, אני אתן לה שני D6. לא. סוג אחר של טנק, אל תרפא אותה, יש לה שני... ווילד שייפ אביליטי עדיין מוכנים, אני לא ירדתי מהפעם הקודמת, דון. שחר, זה מידנאי, אתה הופך עוד רגע לאר אלמנט. אוקיי, very well. אז סבבה, אז לא, אני פשוט אחזור חזרה אחורה קצת. אני אחזור לכאן ואני אקלל את היצור הזה באינפרנל. עכשיו, ארת מידנאייט. מידנאייט עוברת, מוציאה את הראש כזה, פופ, לתוך התקרה. גלגל, רגע, שנייה, אני אגיד לראות שאני לא מבין את זה, when you are bitten, סליחה, לא, זה לא משנה הבית שלו, זה פעולה אחרת, תמשיך. אוקיי, היא זזה מעליו בדיוק, עולה טיפה, ואז היא יורדת מהר, מנסה להפיל אותו לרצפה, להוציא, לעקור אותו מתוך המקום שלו, להפיל אותו לרצפה. גלגל אתלטיקס, זה תכלס דחיפה. אני חושב שגם הוא יגלגל את הטיקס, יותר מתאים, לא? ערן, תגיד, בגלל שלאף אלמנטל יש מולטי אטאק, היא יכולה לנסות את זה פעמיים? נכון. לא אקרובטיקס? לא, זה אטלטיקס. אתה מפעיל כוח נגד כוח. אין לי אביליטי לזה, אז ישר...
למען האמת, גם אם לא היה לו עדיף את זה, הייתי משהו שצריך להגיע לאתלטיקס, כי הוא תכלס, ניסה לשמור על עצמו, תפוס בתקרה. יש לך שני... רגע, טקו, לא? כן. אז המגיע מנצח. אוקיי, עוד פעם. אז פשוטך, הוא מחזיק, הוא כל את מה אתה עושה? הוא צריך לעבור את זה. אני לא שטוח שהמגיע מנצח. לא, טקו זה שום שינוי. זה... אחרי זה נבדוק. תקו זה שום שינוי, גם אם כתוב אחרת, תקו זה שום שינוי. אם אתה תוקף ארמור קלאס של 18... אני יודע, אני אתן לעצמי שהלך לשם, אבל זה קונטסטד, זה לא טוהיט. אוקיי. אני מתלהיג, אגן. כן. ואני בתוך הקיר? הוא תקוע בתוך הקיר. כן, רק נוודא, הוא תקוע בתוך הקיר ומינת גם בתקרה. רגע, היא חוזרת לתוך הקיר? כן, היא דוחפת אותו דרך הרגליים, מנסה לזה, אבל יש יותר מדי רגליים, אז כאילו, לא, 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 לא. אוקיי, פאן סטאף. עידן, גלגל קוף שלוש. ריינד פאן. אתם רואים את הרונות שלו זורחות ואז נהיות קהות יותר וכל הלחשים שלכם מפסיקים לעבוד. כל מי שעל מטה נופל. קיירו ואיזה שיר הלכה על הרצפה כדי שמידנייט תראה? זהו, על צל ושיר זה לא משפיע כי הם מחוץ למערה, אבל המטה של אברוס נופל מתחתיו, המטה של קיירון נופל מתחתיו ואתם מרגישים את החפצים הקלפצויים שלכם נכבים. הייתי יכול לגלגל ארקנה לראות מה קרה לנסות להבין אולי? כשהיא שם, אולי. אוקיי. מה, קוסמים ראה את זה? כן, אברוס ראה את האפקט, זה נהיה כאילו כל המערה החשיכה קצת and then your stuff stopped working. דרך אגב, גם הדיטק מיד שלך הלך. השאלה היא, it's ongoing? השאלה אם הוא מבין את זה והאם הוא יכול לספר את זה לאחרים עכשיו. הוא יכול לספר מה שהוא מבין. מילולית? כי הקשר הטלפתי גם לא עובד. נכון, הקשר הטלפתי הלך. נכון, עכשיו רק צל ושיר בקשר הטלפתי. כן, זה מאוד מוזר שאתם פתאום ככה... יש שם הרבה יותר שקט. שיר? שני מרענן. תחכה. כן, אני אשאל עובד. אז אברוס צועק משהו או ש... עובר, חבר'ה, הקסם שלנו... דק? לא שוב. לא עובד? הקסם שלנו לא עובד. אני לא יודע, אני בתוך התקרה ולא שומע כלום. כן. אז צל? זה פולס? או שזה... ongoing? חלקתי את זה, זה כתוב. כן, אנחנו מנסים לדעת מה הדמויות שלנו. The start of the next round of the creature, people. כן, כן, היא אומרת... צל? לפי מה שאברו צעק, לא נראה לי שטוב לעשות אותך מהיר? אתה פשוט תעצור? למה? אתה מחוץ לזה. כן, אבל מה אם אתה תהיה בתוך המהיר, אם אתה תהיה באזור שזה מתבטל? אבל הפעל את הקסם חוץ. הפעיל את הקסם מבחוץ ואז לעשות משהו. אוקיי, רעיון חדש. אני מי שתראה אותך אליו. Fuck you. יאללה. אוקיי, אז שיר כזה עולה על המטטה שלה. היא כזה... היא אומרת, אני רק רוצה לראות איפה הוא. היא כזה עפה לפה. אוקיי, ראית. והיא כזה נעה את ה-10 שנשארו לה ל... רק רגע, תן לי לסמן לעצמי בראש. כששיר... חותר? רגע, יוצרת שם? כן, יוצרת שם. אוקיי. מפה 75 ומפה 95. אוקיי,
סבבה, כי אחרת אתה תעשה נצורות, היא הולכת לכאן ואומרת, אוקיי, צא, אתה אומר עכשיו, ואנחנו משתגרים, היא עושה ready ל-dimension door, למעלה, לפה, כאילו מתחת ליצור, כי ראתה את היצור. אוקיי. היא אומרת, אם. אם אני מתחילה ליפול, תנסה לתפוס אותי. אהבתי את התמונה. לא, לא, צריך לצלם את זה. וזה צריך לצלם. למה? זה רדי אקשן לעשות dimension door ללה ולצל ואש. היא תחתיו. למה התנאי? התנאי צל אומר, עכשיו. אוקיי. אברוס, מה אתה עושה? אברוס מתחיל לרקוד דבר ראשון. אוקיי. ארבע. ו... טוב, ו... זה לא באמת, אני אסתיר את ה... את הלייר אקשן שלו. אני אלך לפה. אני אלך לפה ואני... ברגע שאני ארגיש שהקסם חוזר, אני רוצה להטיל על עצמי פה אתה כבר מרגיש שהחפצים שלך אני אטיל על עצמי דרך השרבית מייג' ארמור. אוקיי, עכשיו ה-IC שלי הופך להיות 22. הוא הולך לכאן ומתחבא מאחורי ה... ניצח. I will attack him if you don't mind. אבל בתוך הקיר. זה לא משנה, אני שולח יד ותוקף. אוקיי. רשים. 11 לא הולך. אני חושב שזה באדוונטג' כי הוא לא רואה אותי אבל. בסדר, אני אקבל את זה. עכשיו יצא ליואל Natural 20 ורן יגיד, לא, זה לא מספיק. לא, 24 פוגע. שמונה בלנג'רינג, it מוגדר magical, והוא נשאר עוד במקום. אז פשוט סוג של יד יוצאת החוצה, תפסת לו תחת הרגליים כזה. אז הוא יעשה פול אטק עליה. כי יש חלקים חשופים. אוקיי. אז הוא ינסה דבר שם לתפוס אותה ביד. או, who's grappling who now? They're both grappling each other. כן, אבל you are restrained. או, זה יותר חזק, הוא ניצח. ואז הוא מנסה לחפור אותך החוצה? הוא מנסה למשוך אותי החוצה בעצם, מתוך ה... 15 פוגע? לא. לא. ועוד ניסיון חפירה החוצה? 20 פוגע? לא, אמרנו שיש טריק וואטס קאבר. And then it will swallow. I'm large, huge. I don't think he can swallow me. זה רק מדיום או סמולר. אוקיי, אבל בכל מקרה אתן ביס. לא פוגע. אני משתמש את הטנק, כל הכבוד לי. צל. אוקיי. בהבנה שלי, הפעלה של קסם מחוץ ואז כניסה פנימה, עבוד לתוך המערה הזאת? אם אני מפעיל את הבוטס אוף ספיד שלי, הוא יעבוד בפנים? לא יודע, הוא יעבוד? I don't know, you can certainly try. אוקיי. אני אוהב את זה שאני מדבר פה על המיוט. מה? באתי להציע שבגלל שזה לא היה בזמן, בגלל שהוא אחרי הביטול הגיע, אולי גם זה ידרוש איזה סטאביליטי, אולי של החפץ שזה פלוס אפס?
איך אגב, קיירו, אני יכול לעזור לך עם היכולת שלך. טוב, מה שאתם רואים, תופסת לו את הזנב. כן שאני אטיל קודם. תעסק איתה. צל מסתכל על מידנייט ואומר, מידנייט. איך הוא רואה מידנייט? על שיר, הוא מתכוון. הוא רואה את היד. לא מידנייט, סליחה, שיר. עכשיו. אוקיי, שיר, שיר, מהצללים דוחף את היד שלה לכיוון צל ותופס אותו שוב. תסמן לי לאן שוב? זה היה בפעם הקודמת. 20 ימינה, 75 למעלה. כן, שזה היה פה פעם קודמת. שזה היה פשוט בגובה, אבל באוויר, אהן שזה יהיה מתחת לבעיר. הכוונה. אוקיי. כאילו, אמרת שזה 50, זה כזה שצל יהיה ממש... שאני אהיה ב-reach, שאני אהיה in reach של הבעיר. כן, שזה אתה בתוך reach של הבעיר. כן. שיר מופיעה. כשאתם רואים את ההבזק, והדבר הבא שאתם מרגישים זה שניכם נמאחים על ניצב גדול. מה קורה אם עושים טלפורט לתוך משהו? זה לא היה בתוך משהו מקודם כשראיתי. ככה סימנת לי עכשיו, לכן ביקשתי שוב. אבל אני מקודם סימנתי אחרת, ואתה יודע את זה. אחרי אני מבקש לסמן. אתה תקשיב, אני מחזור ולחזור ולחזור, ואני כנראה קשה תמיד בפעם השנייה. הלך השוט נכשל, לא משתגל, אני אשלח אותו. כן, ראיתי. אני חושב שחוטפים איזשהו נזק מסוים, אבל... כן, אבל... הלך השמור להיחשל, אבל זה לא כיף אם פשוט נכשל, אז... זה פשוט 4-6 force damage ו... אז אני אגלגל, קוף 10 לשניכם, וצפיתי שזה יותר. אז שניכם פשוט נמאחים. with force על הניצב שאני מניח ששיר לפחות מצליחה לתפוס לפני שאולי צל תפס אותה. אוקיי. נשארת פה? יש לך פתרון טוב יותר? אז למה אתה תן לו פה, נכון? צל מושך את שיר לכאן. לאן? אנחנו באוויר, אני מזכיר לך, אנחנו באוויר. אתם תלויים על ניצב בגובה התקרה. אני יכול לזוז. אני יכול לזוז. איך אתה זז? על התקרה. אתה... זהו, שבגלל ש... מה אתה יכול לזוז על קירות, לא על תקרות? גם תקרות. גם תקרות? אני די בטוח שכן. תבדוק את הטקסט הזה. Vertical surfaces, אז אני לא בטוח. Vertical זה קירות. תן לי רגע לראות. אוקיי. תן לי רגע לראות. Features. Unarmored movement. זה לא, unarmored זה המשודרג. Improvement. Vertical surfaces and cross liquids. Improved. כן. Vertical. אז אתה לא יכול לטפס על קירות. על תקרות. צל על הקיר הזה מזיז את שיר לפה. אתה יכול... איך שאני רואה זה, זה בגלל ששיר מכוונת את זה? אז היא תופסת אותך ומטלפרטת, ואתם נמאחים על הניצב, ש... אתם יכולים בשנייה להבין מה קורה פה ולתפוס אותו, אבל אתם כרגע תלויים מניצב מהתקרה. הניצב הוא ורטיקל סרפס? הניצב הוא ורטיקל סרפס. הקיר לידי הוא ורטיקל סרפס? כן. אז אתה רוצה לדחוף ממך ולהתחיל לרוץ על הקיר? אני עובר מהאחד לשני כדי להוציא את שיר מה... point of contact עם היצור הזה. להזיז אותו לפה. שיר חתיכת טנק. כן. אוקיי, לאן אתה רוצה לזוז? אין סיבה להרחיק את שיר. לא להזיז, בסדר. אני רוצה לזוז לאורך הנתיף לפה. אוקיי. אני רוצה לתקוף את הבהיר. אוקיי. אז הנה התקיפות שלי. איקי דם. נורמל, תגיד, אם ממש הופענו שם, זה אמור להיות באדוונטג'? לא. זה לא הטלפורט שלך, זה הטלפורט שלי. תוריד אחד כי אתה לא מקבל את הבונוס שלו. למה לא? אוקיי, סבבה. תראו, הוא מנוטרל פה. אוקיי, סניק אתה אני מניח עדיין פועל. אז 14 פירסינג? מצד שני... מה? 14 פירסינג. כן, 14 פירסינג. כן.
ואני אשתמש בקי פוינט. אוקיי. בשביל סטאנינג סטרייק. אוקיי. עכשיו, איך אני דואג שאתה תראה גם את זה שלי, את ה-DC? לא יודע, זה אמור לכתוב למטה. 17. אז כדאי שתכתוב זה למטה, כי DC גם של נזיר זה חשוב. 17. אוקיי. זה לא קסום. אתם יודעים מה? בגלל שאתם עשיתם לזה כמה פעמים, אני זורק אינספיריישן עכשיו כדי לגלגל ביתרון. אני בזמן האחרון זוכר שלוש מקרים, אז יש לך רק עוד פעמיים. חשבתי להגיד אינספיריישן לפני זה, אבל נחצה לי הכפתור, אז אני עושה את זה בכל מקרה. הוא יגלגל אינספיריישן. אירן, אני זוכר שלוש פעמים שעשינו את זה? אני אשתדל להימנע מזה בכל מקרה. בסדר. אוקיי, שרפת לו... בדיסאדוונטג' בגלל שלא אמרת לו את זה, לא אמרת את זה מקודם? אתם לא אומרים לי הרבה דברים. אוקיי. אתה נשאר שם? זה לתקוף את הפעם השנייה שלו. טוב, זה כבר להתאפס עליו. מה? זה כבר אומר להתאפס עליו, כי אתה... אתה תחלס, אתה רץ לכיוונו ואתה יכול להתאפס עליו או לעשות מתקפה אחת בדרך למטה. הוא יכול להמשיך לרוץ על הנתיב? אני יכול לרוץ על הנתיב ב... להמשיך לזוז על הנתיב תוך כדי שאני נותן מכות. לא, לא עם הפינה. לא, זה כבר מוגזם. אני משאר שאני יוג' אמרתי זה בעבר. אם הוא יוג', יש הבדל בין התקרה לאיפשהו, אז אתה יכול לעמוד שם? כן, לכן אני אומר לי, תפס עליו. נהלה, תפס עליו, תרביץ לו ותעשה את ה... אין בעיה, אני אעלה עליו. תחוב אותו! אני אעלה עליו ואני אתן לו עוד מכה. אני רגע לזכר איך עובד הלהתפס על מישהו? בידל, יש לך פלוס 11 אתלטיקס, תעשה לו שב למטה. תגלגל אתלטיקס או אקרובטיקס. הוא צריך לגלגל אקרובטיקס. היא זה רק להתחמק. טיפסת עליו. אני נותן לו עוד אגרוף. אוקיי. שן... ארם סטרייק... 18 לא חודר. אני אשזה לא פוגע. אני מניח גם מורידים 11 בגלל הטיליון. מה? שזה הטיליון שלך גם לא עובד. הוא כבר עשה את הסטארט נקסט טיים. אני חושב שהלחשים עובדים כבר. לא, החפצים הקסמים אולי, זה חפץ קסום שבא מבחוץ, אירן. כן. לא, הוא כבר תקף אותי פעמיים. הוא התחיל את התור הראונד החדש שלו. כן, נכון. הקסם חזר. לא, הפאנסטאפ היה... היה לפני. הפאנסטאפ זה לא רחוק לפני התור שלו. כן. הפאנסטאפ זה די קרוב לתור. הוא בא לזוז, תקפתי אותו, זה התחלת התור שלו. לא, אנחנו צריכים להתחיל את הסיבוב. לא, עד תחילת הראונד הבא. התחיל את הסיבוב. הבנתי, בסדר. התור של קיירו זה ייגמר. ברגע שהתור של קיירו מתחיל. אוקיי. מה שצל יעשה זה בלינק ל... סך נתקע לי. קיצר אני... כן, לא לשם, לכאן. על הרצפה אני מניח. כן. אוקיי. אז בוא נגיד זה כאן, כי קצת מרחק לרצפה. קיירו. אני בסדר עם זה. אוקיי. אני אפילו בסדר עם זה שזה יהיה כאן. אוקיי. קיירו רגיל שהנחשים שלו לא עובדים כבר, לא? כן. כן, זה מחזיר לו טראומות. Not again! Not again! Come on! אבל אני אמור להיות שלו להיות הכי מתאימות לפה. הייתי חייב. הם מנסים להילחם בלי קסם. כן, ממש. לא, שוב המקלע. הגנב חזר, אני מניח... קלע. לא, הוא לא חזר. למה זה? תחילת הראונד כתוב. אני מחכה ל-20.
אתה... אוקיי. אתה יכול לחכות עד לתור של שיר ואז לתקוף. הבעיה היא שלעשות רדי אקשן לסטיין נחשב גם כאילו הוא מטיל אותו, אז הוא לא יכול בפנים. הבנתי. קיצר, מה שאני עושה במצב כזה, אני אומר, נו באמת, אני לא עושה את זה יותר מדי מטה גיימינג לדעת מתי זה מגיע, אז אני פשוט, אני אוציא שורט בו. אתה יודע שאיפה שאברוס עומד, הקסם עובד. אוקיי. מעולה. אתה ראית אותו מטיל מייג' ארמור. אוקיי, מעולה. אז אם ככה... נכון. גם המייג' ארמור שלך לא עליך. כן, לך הלך על מייג' ארמור. כן, כן. אני יודע. אני לא... רגע, זה משנה? בסוף לא להטיל אותו, כי... אוקיי. לא, מייג' ארמור... מייג' ארמור, אני יכול להטיל אותו שוב, אבל אם אני רוצה. כן, זה פשוט פעולה. אבל כרגע... זה ככה לי אקשן. כן. כרגע, תזכור שהאיסי שלך נמוך איתו. כן, אוקיי, אני אזכור שהאיסי נמוך. בכל מקרה, אז אני עומד כאן, מסתכל על הייצור, ו... טוב, אוקיי, אני אנסה אז משהו אחר. אני אנסה להטיל את... סינפטיק סטטיק. צריך למצוא... רדיוס של 20 פיט. זה הפיירבול. פיירבול. פיירבול, פיירבול מעולה. בוא נזרוק את הלחש. רגע, קודם כל אני רוצה לראות איפה אני יכול בכלל להטיל את זה. אפקט, פיירבול. We are literally hunted the creature down to fight it. כאילו. כן. אף אחד לא ביקש מאיתנו, אף אחד לא אמר לנו. אני אכנס רגע לכאן לראות שזה לא... אני גם אמרתי לכם קודם, זה הביג בד של הקומה. אוקיי, אני אזרוק את הסינפטיק סטטיק. אני מגלגל את הזה שלו ביתרון. עושה את ימינה זה עליך, יואל. למה? שמאלה זה לא יפגע גם בו נראה לי. לא, תפוס אותו חצי, הוא חוטף. אוקיי. שנייה רגע, אני אנסה אותי מאיך הוא יזיז את זה. איך? מה? שים לב, הנקודת מקור אתה צריך לראות אותה. So stay here. אני צריך לראות אותה רק בשביל ההטלה. נכון. אוקיי, אני רק מנסה להזין את זה עוד רגע. כאן נראה לי זה בסדר. כן, זה מקובל. אוקיי. המקלדת שלך עשתה לך משהו רע כאילו? Intelligence save. Oh my god. Wow. Okay. Okay, רק אחד את הקסם? כן, יש לו אפקטים, לא? כן. כן, כן, יש לו אפקטים מיוחדים. זה instantaneous. Okay. כן. Okay, קודם כל הוא חוטף את ה-8D6, זה 30, לא כזה מדהים, אבל אוקיי. והוא עכשיו מוריד D6 מינוס D6 לתקרוז הבלתי צ'קס, אוקיי בדיוק וכל סוף תור שלו, תארית ממק at the end of each of its turn הוא יכול לנסות עוד פעם לחזור על ההצלה אז אתה באמת רואה שאתה רואה את הפרצות של אנרגיה פסיכוקינטית ואתה רואה שהרונות שלו וספוגות חלק מזה מעולה ספוגות כאלו יש לו ריזית הבנתי, טוב, בסדר. מה שחשוב זה שיש לו פחות די שיש להתקפות. אוקיי, מידנייט. מידנייט תנסה לדחוף אותו, עוד פעם לא יצפה, אני חושבת שכולם מתים, היא לא רואה אף אחד, אין לה מוכן, היא לא... אוקיי, אתלטיקס. איך כולם מתים? יש סינפטיק סטטיק. רגע, לפני מידנייט, לפני מידנייט, לפני מידנייט. שיר גלגלי קוף שלוש. כן, ויאללה, מידנייט מרגישה את שיר על הנטיף. אחד, שוב. אחד. יואל, מידנייט כן מרגישה את שיר על הנטיף. כן, היא פשוט הופיעה כבלינק כזה. כן, ואז היא גם ראתה את סל רץ. בוא נראה. נראה לי שכמעט כולם מוסתרים ממנו. אבל... הוא יעשה... רגע, ה... הסנפטיק סטטיק הוא לא קונצנטריישן.
נכון. אוקיי, אז לפני לפני תור מידנייט הוא יטיל עליה Thunder Wave. אאוץ'. סליחה, הוא עדיין צריך להטיל את הבילטי צ'ק שלו. אוקיי. זה משפיע גם עליו. 18. פחות D6. 15, הוא עובר. דמת! אז קונסטיטושן, מידנייט חוטפת 6 תנדר, אבל היא לא זזה. אוקיי. לא, היא לא חוטפת 6 תנדר, היא חוטפת 12. אז היא חוטפת 12 תנדר, אבל היא לא זזה. עכשיו יכול לדחוף אותו. Get off me! אז הוא מגלגל אתלטיקס קוף 6 17 קרח! You're underground 50 פיט נפילה גם. כן. D6 הזה מעולה. אתה בטוח שלו שיש בלחש נכון? בום. ערן, האם הוא פרון? כן. והאם זה אומר שגבריאל מגלגל ביתרון כי הוא פרון וזה יהיה מילי אטאק שהוא מגיע? כן, אני אקבל את זה. חתיכת מנצ'קן. אני לא מסוגל לזרוק, אוקיי, חבר'ה? אז הוא ככה, אתם רואים ככה מתפתל על הרצפה, הוא וה-10-8 רגליים שלו, מה שזה לא יהיה, ומידנייט נוחתת בדיוק כשהוא מזיז את הגוף שלו, קרח על הרצפה. בתוך האדמה. אוקיי, אבל מידנייט גם על הרצפה עכשיו. קריפל הים פרום בילואו. מידנייט יכולה לעשות את אותו הדבר. יואל, אתה יכול לעשות את אותו הדבר תור הבא. מתחת לאדמה, וופ. פן סטאף. אלון, גלגל קוף 2. אי אפשר לחזור על אותו לרקשן. אתה מבין למה אתה לראות מה קורה, אידן? אנחנו עקביים. כן. אתם רואים את הרונות שלא זוהרות, ונראה כאילו רונות שמוצטרות בתוך הקירות פה גם ככה זוהרות, הם רואים את כאילו דרך האבן, וכל האזור פה מואר עכשיו. מואר? כן. אוי לא, איך הוא ידע שזו החולשה שלי? החולשה של כולנו פחות או יותר. כן. לא, לא. כמה זמן פועל גלום? שעה. עדיין פועל אז. הוא היה בחוץ. לפני התור של שיר, אלון, גלגל קוף 3. גלום עדיין פועל. לא, גלום נפסק. הוא היה בחוץ כשגלום היה בחוץ. כן, אבל הוא נכנס. למה אתה אפילו שואל, ערן? זה ברור שזה יהיה אחד. אוקיי, אחד זה דווקא טוב לכם. מה, זה עוד פעם לסר מג'יק? לסר מג'יק. אני חושב שזה מג'יק מיסה לכיוון שיר. אאוץ'. מה זה? זה כמו הטולוים בוורמס. כן, אתם רואים את הרונות שלו שוב חזרות, ומי ששלוש חצים עושים מהם לכיוון שיר. רגע, השאלה מתי זה קרה? לפני תור שיר? כן. לפני, אז לא קיבלתי ריאקשן חזרה, באסה. טוב, אז נוריד 11 נזק. זה באסה. טוב, שיר עושה דבר כזה. שיר עוזבת את הלטיף, נוחתת למטה, כמו מידנייט, ממש מעתיקה את מידנייט שהיא עפה למטה, אבל היא פורסת כנפיים. וכזה מלטפת את ה... וכזה אומרת לבאר, אל תחמודי. אני לא כמוה שמרביצה לך ומפילה אותך ומרסקת אותך. אני פה, בוא אליי, והיא ממש שמה עליו גם הקס בלייד קרס. אוקיי. אז
היא השתמשה ביכולת הנפלאה הזו, racial trait, radiant soul, וכתוב שזה לא magic לפי מה שאני רואה רן, אז זה לא כתוב? כן. הכנפיים של הסמריאן לא מוגדרים כמג'יקל, זה עובד עם ווילד שייפ, יש ויכוח שלם האינטרנט הזה של פליים ספיידרס. אז היא עפה 20 פיט מעלה ועשה לו גם את ההקסבליט קרס, אז בוא נסמן שגם השתמשתי בהקסבליט קרס. והיא אומרת ל... והיא כזה אומרת, צא! התוכנית שלנו פעם הבאה, רגע, צא! התוכנית שלנו! פעם באה שהכסף מתבטל, אז אתה מהיר. אחרינו. אם זה לא היה ברור, החפצים שלהם חזרו. כן, אבל... אוקיי. טוב להגיד, אבל... אז אברוס, לפני אברוס. חיירו גלגל קוף שלוש. אוקיי. כמה לרעד שני יש לו? וואו. זה כאילו הבוס של הקומה הזאת. שתיים. באמת קיירו? באמת? קרייטר? זה להטיל איזה רמת לחש בטיל. It disappears. לא באמת. באמת את מרגישה את זה? הוא disappeared על ידי ויז'ואל. שנייה רגע, אני... אני כן רואה אותו כשהוא זז. אתה מרגיש אותו, כן. Require no components. כלומר... לא מזהים את הלחש כשהוא מוטל. לא מזהים בכלל, אני לא יכול לעשות counter. כן. רגע, רגע, אוקיי, לא, אבל אם תעשה לו נזק, הוא יצטרך לזרוק קון סייב. ויש לו מינוס די 6 לזה. יש לו מינוס די 6 לזה, יש לו מינוס די 6. כן, טוב. טוב, גם ככה חשיב בשביל צל, אבל... בסדר. מידי לפחות לפניו יכולה לעשות לו גרפל שהוא לא יזוז. יש לכם פרי פייר? יש לי פייר פייר. לדוריד יש. אבל הוא לא מוותר על הגוף שלו כרגע. טוב, לא, אז כן, אני... אתם תמיד מרחים שמיד את יכולה להוציא את הראש לצעוק הוא כאן ולעשות לו גרפל פשוט. אתה עושה careful spell או משהו? למה אני צריך? כי שיר ומידנייט שם. מידנייט בתוך הרצפה כרגע. שיר עשית בעשרים פיט באוויר. אתה יכול לשים את זה, את המרכז? אתה רחוק. כן, אני אשים את זה כאילו... כמה נמוך שאני יכול, זה 20 פיט, נכון? אז כאילו... כן, זה כמו הפיירבול כאילו שאני הטלתי. תקשיב, כל עוד, אם אתה שם את המרכז... פיירבול שאתה הטלת? זה לא באמת היה פיירבול. אוקיי, שם... מילה, מילה. שם זה טוב? כאילו, רגע שנייה, אני לא... שיר לא, וכן, שם אני אטיל. אוקיי, דבר ראשון, כשאתה מתחיל לעשות את זה, גלגל קוף 10. זה השלב שרנס אתה מתחיל להגיד גלגל קוף 11. אתה מטיל את הלחש, הוא יחטוף מזה את הנזק, לא, צריך לעשות דקסטרטי סייב. הוא נכשל. אז 15 דמג' ואתה קולט שהתפיסה שלך התרחבה ואתה ב-100% יודע שבמקום הזה וכל המערות פה אין דלתות סודיות ואין מלכודות. אוקיי. אגב, יש וונד אוף וונדר מטייל איפשהו. ערן, אם הבלתי האלמות שלו דורשת קונצנטריישן, אז הוא צריך לזרוק קונסייב. נכון. מינוס די 6. מינוס די 6, כן. לא, הוא לא מגלגל מינוס על הסייבס. לא, מגלגל, לא, אבל על קונסייב יש מרת לחשים, זה גם כתוב בסינפטיק סטאטי. כן? שלח את זה עוד פעם, מהר? מצאתי. אני שולח את זה עוד פעם, אוקיי. מצאתי. אוקיי. בסדר. זה לא הספיק. לא, זה דקסטרטי סייב, לא הספיק.
עבור סיים? כן. לא, הוא צריך כאילו לגלגל מהר את הקונסנטריישן וזהו נראה לי. הוא לא מגלגל קונסנטריישן. הוא לא מגלגל קונסנטריישן? לא. אוקיי. טוב. אוקיי, סבבה. Good for him, I guess. שנחכה לו לפעם הבאה? עדיף שאני אעשה ואז. אתם רוצים... אה, נכון. אתה לא יכול פעם? אוקיי, אז מה שקורה זה שמידת שמה לב שהוא מתרחק ממנה ואז הוא פונה דרומה. סנטינל. אוקיי, סנטינל. כמובן, סנטינלים. יכול להעתיק עם אינספיריישן? אם אתה רוצה. יש באינספיריישן, זה זמן נהדר לאינספיריישן. כן, כי למען האמת, לא, אין לך שום בעיה להבחין בו. אוקיי, זה תופס. את שומעת אותו כזה כשהוא מתעצבן עלייך. הוא הבין שהוא לא טורף כאן, לא נתראה. בכל מקרה, שיר לא מודעת לזה ש הדבר הזה יוצא ומנסה לתפוס אותו. זה כן, זה היא לא מודעת, זה תופס אותה. רגע, למה זה התור שלה? כי עכשיו תורו. אני מניח שגם 24 יפגע. פחות מ-6. הוא תופס אותה ומושך אותה אליו. היא עכשיו צמודה על הרצפה. רגע, אבל גם אם הוא יגלגל 6, זה יהיה 24, זה עדיין פוגע בשיר, לא? ערן, הייתי רוצה להציג לך את הטריגר של שילד. אם הוא מגלגל 6 ב-D6 עם שילד תחסום, שילד תתן שילד. אוו, אוו, רייט, שכחתי D6. 29. זה בזבוז של שילד, כי אי אפשר לא להטיל את זה אחרי שעומד. לא, לא, שילד זה אתה מגלגל רק אחרי שאתה יודע אם זה פוגע, זה בסדר. אבל זה עדיין פוגע. אוקיי, אז הוא תופס ומחזיק אותך אליו, והוא נותן ביס. פחות די שש? פחות די שש? 26? 26 זה בול פוגע, אוקיי. And שיר is swallowed. שיר, נו! Big mistake! הולך להיות לו קלקול כבר רציני. ואז הוא מנסה לשרוט את מידנייט. לא, כפתור נכון? זה הכפתור הנכון. פחות די שש? ופלוס 5. אז כן. אז 18 נראה לי לא, ו-24? כן. 24 זה עובר את ה-22, כן. אז כן, זה 22 לייטנינג. וזה כל מה שהוא עושה. לפני תורצל... רגע, אם זה סוף תורו אז הוא צריך לגלגל עוד פעם סייב, אלא אם כן הוא רוצה להשאר עם זה. נכון, לא, הוא רוצה לגלגל סייב. אתה בטוח? כן. אינספיריישן. כמובן שאינספיריישן. למעט, יואל, תוריד לעצמך עוד נקודה אחת ואני כבר לא חייב לך. שיר, את בזירו HP? מעולה, תוריד אינספיריישן, הוא אומר. הוא לא משתמש? או שכן, לא הבנתי. כן, משתמשתי באינספיריישן. אמרתי שאני חייב לך עוד אחד דמג'. אוקיי. אבל זה הכל. הוא הציל. אז הוא כבר לא muddled. Nope, because you had so much inspiration. והוא כבר עומד על הרצפה, וזה היה תורו, אבל לפני תורצל, מינדייט לגלגל קוף שלוש. מאחת אני רק מוריד מספרים. 28. אני עדיין פה. שנייה, שכחתי לגלגל בשביל שיר. תן לי בבקשה קוף 10. קוף 10, סבבה. שיר, היה לך זה, תן פה הריטמנט. כן, אני יודע. שלוש. שנייה. כששיר מרימה את המגן שלה, כדי לנסות לעצור את זה, את המכה, אז כמה צבועים, ארטילאים מופיעים מסביב למערה, ומסתכלים על מה שקורה כאן, ובורחים לחקירות. שלוש, אז מה שהוא עושה זה awesome magic. אה,
אני חושב שעד עכשיו אני באמת זה שבאמת מרגיז אותו יותר מכולם פה. הוא הטיל slow 40 feet על כל מי שפה. אני יכול לעשות לזה counter spell? אתה יכול. אז אני אעשה לזה counter spell. רגע, אני בודק אם יש לי בכלל. כן, יש לי, יאללה, אני מבזבז. It is countered. שחר רשום בלי components. אבל יש verbal וסמטיק. לא, הוא רואה שזה קורה. זה שהוא לא צריך, הבהיר לא צריך לדבר או לנפנף כדי לעשות את זה, אבל הוא רואה שזה קורה. אוקיי. No slow. אז אין slow. לא רוצה. אוקיי. טל יוצא. צועד. צועד. ינסה לתקוף. Is it invisible? הוא לא invisible. הוא לא invisible. יש לי, אבל... הנחתי שאני לא יכול להטיל את זה. כי אין קומפוננטס. אני לא מבין למה זה חשוב. כי אם אין לך קומפוננטס, אתה לא יכול להבחין בזה. אני לא יכול לראות שמישהו מטיל משהו אם אני לא רואה אותו... את הקסם. אוקיי, אז... פעם עושה את התהליך ואז... התהליך שלו זה שהרונה שלו זוהרות, הוא עושה את זה אינטואיטיבית, אינסטרקטיבית. רגע, אבל שנייה, על counterspell לא כתוב שאתה צריך לראות או עושה כסף. which you take when you see a creature with casting a spell. אז for the purpose of counterspell, you can see him casting a spell. You can see it casting a spell. אתה רוצה לה, אני מבזבז את זה שעברוס, לך יש יותר לחשים. איך שאתם רוצים. יופי. אני בסדר אם אתם רוצים להחליף. 29 פוגע ו 16 דמג'. ערן, חזר? מה? אמרת חזרו עכשיו חזר. סליחה, נכון. אני מדבר. Stunning Strike, Inspiration? אני באמת לא זוכר מה צריך לעשות לבהיר כדי להוציא מישהו שנפלא. 28. אוקיי. Second attack. Inspiration. 20. 9 bludgeoning. Inspiration. אתה עושה stunning strike? כן. אז אני אשתמש בעוד inspiration. ו... קון סייב. 26. כמה עוד יש לערן? כן, זו שאלה טובה, כמה נשאר לך? מה זה? למה שאני אגיד לכם? כי אנחנו רוצים... כי מה? כי אנחנו רק אחד, שקיפות הדדית. לי יש עוד שישה, אני לא יודע מה איתכם. אז תבזבז עוד. אתה רואה מה ההתפרש שנושא? אתה מעלה לנו את ה-DC של הקטע. אבל חלק מהקטע הוא משאבים מוסתרים. אוקיי. לא יהיה בלוז. למה אתה יכול לסחוף את כל הכיס שלך, אתה לא תהיה פה שבוע הבא. נכון. זה מה שהוא עושה. למה, אני כן פה שבוע הבא. כן? כן, אלה אמרת שבועה שלא מגיעה בגלל... אלה אמרה, אני חושב שבועה באמת 27 השלישי, לא, אני לא זוכר, מה הסיוע השלישי? אני לא זוכר. ואני אשאל אותה ביום ראשון. נשאל אותה. יש לי זה כתוב. יש לי זה כתוב. ערן סטאנינג סטרייק. אמרה 27 שלישי ב-17, אז כן. האם 16 פוגע בכלל? אוקיי, 21 פוגע, ואתה עושה סטאנינג סטרייק. אז אני רואה את זה 14, וקון סייב עם אינספיריישן. 27. אוקיי, אני רוצה מהטווח. ו-16 לא חודרת את האור שלו. ערן? כן. ואני הולך לפה. מה צריך להוציא מישהו שנבלע? מה? מה צריך לעשות בשביל להוציא מישהו שנבלע? להיכנס פנימה ולמשוך את החוצה. או המון המון נזק ואז הוא מכיר אותך. אם את עושה לו נזק מבפנים הרבה, אז הוא גם... אין אפשר לעשות נזק לבפנים. לא שאפשר. אפשר.
לא שיר. אתה רק restrained, אתה יכול לתקוף ולתקוף. תראה כמה נזק הוא עשה לי. וזירו היט פוינטס. זירו היט פוינטס, זה הבעיה. יש לשיר זירו היט פוינטס. You still roll for the saves. Oh no, שיר is going to die. תורי. למה יש לך את זה? טוב, נסיים פה. ברכה 11. כשסיימנו את המשחק אתמול, אז בקושי היה לי מספיק זמן. אז אנחנו נסיים היום. זמן למה? אני צריך לעשות כמה סידורים, להוציא את הכלבים, ואני חייב להיות במיטה ב-12. אוקיי, אני מקווה שזה... שנייה, אני קודם אעביר לזה. אני מקווה שזה קרב יותר מעניין, אני אסביר יותר עליו כשהוא ייגמר אם אתם רוצים, אבל... אני מקווה שאתה חושב לגרת. I'm really fine. זה הקרב הראשון בחודשיים האחרונים שאני לא מסתכל על שני דמויות עושות נזק ועושה... אם תרצו אחרי שהוא יגמר, נסביר לכם מה הייתה המחשבה מאחוריו. אגב, שמישהו יוצא מהפה שלו. למה? זו סוג שלנו הזדמנות להתחזר. איך שאני רואה את זה, אם אנחנו מגיעים לקרב בוס, ואני מדבר על זה, על לאו, על מוירל, על האבולס, ולא לפחות דמות אחת עם סכנה של מוות, אז זה צריך להיות יותר קשה. לא, זה לא אמור להיות דמות אחת, זה אמור להיות 2-3, חצי מהקבוצה בדרך כלל נופלת בקרב בוס. אמרתי, אם לפחות אחת, לפחות בסכנת מוות, אז אני צריך לעבוד יותר קשה. אנחנו פשוט יותר מדי טובים. הכל טוב ורב, אחלה בוס, משעשע, מעניין. משעשע. זה הרבה זה. What the fuck happened? ערן, הפעם האחרונה שהשתמשתי בבהירים זה היה נגד קבוצה של 4 דמויות רמה 7. זה היה 2 בהירים, 6 הוקורס שהיה להם סופרייז ראונד. אוקיי, אבל זה רק בהיר אחד. הוא מיוחד. ויש לו גם משהו מעניין מאחוריו. נראה אם תגיעו, איך תגיעו לזה. אני מעביר לסיום, אז בבקשה תנו לי שקט של 10 שניות. אפשר רגע לראות את ה-health bar שלו? אתה לא רואה? לא ראינו. עשינו לו כלום נזק עד עכשיו. כאילו עשיתי לו, במצטבר אתה ואני עשינו לו 30-40 נזק. אתם אמורים להיות מסוגלים לראות אותו. אני מרגיש כאילו אתה מציק לבהיר ואני מציק לדיאם. אוקיי, להתראות לכולם, תנו לי כמה שניות של שקט כשאני אשלח אותנו לסוף. להתראות.